מכם גם דרך עמיתים לטיולים ואת רשות העתיקות. לי קוראים עינת, אני מנהלת תחום חינוך וקהילה במרחב צפון, ונמצא איתנו כאן מרואן, שהוא הארכיאולוג שאחראי על כל האזור הזה, ככה שזה ברכה וכיף שהצטרפת אלינו, ובמיוחד החשובה מכולם ירדנה אלכסנדר, שחפרה כאן הרבה, המון המון המון. אני לא חושבת שיש אתרים שחפרו בהם כל כך הרבה, ושמישהו, הרווח הגדול של המקום הזה זה שאותו אדם עשה חלק מאוד מאוד גדול מהחפירות, ככה שגם אם החפירות קטנות, ותכף ירדנה תספר על זה, עצם זה שלה יש את היכולת לחבר את הכל ושהיא הסכימה להתפנות היום ולעשות לנו את ההדרכה, זה מצוין. לסיור שלנו היום יש שלושה חלקים, החלק העיקרי עם ירדנה, אנחנו מיד ירדנה תספר, לקראת אחת, נכון? ברגע שאנחנו נסיים את החלק כאן בתוך כפר קנה, אנחנו נלך להצצה מיוחדת, הצצה למה שקורה ממש ברגעים אלה. עם ירדנה אנחנו נראה דברים, וחלק מהדברים גם נצטרך לדמיין, זה דברים שנחפרו לאורך השנים, לפני הרבה שנים. בחלק השני שלנו אנחנו נראה חפירות שמרואן והמחוז מקיימים בימים אלה, ונראה את החפירה בפעולה גם עכשיו ברגעים אלה. יש לנו שם חפירה מעניינת ואתם תזכו לראות אותה. אז תודה. אז אמרת שלושה חלקים או שניים? אמרתי שני, את החלק שלך התייחסתי בתור חלק אחד. אוקיי. לא, בסדר, בסדר. טוב. זהו, אז בהצלחה, שיהיה לנו יום טוב. אנחנו אוכלים תוך כדי, נכון? ולקראת אחת, אנחנו, כשנעבור לחלק השני עם עבדאללה, שהוא מנהל החפירה, שם יש חורשה נחפזה, ושם נעשה איזשהו פיקניק יותר מסודר להתארגן אז לארוחה. זהו, תודה. תודה, עינת. אני שמחה להיות פה. אצלי עמיתים טיולים זה רק שם, ואני באמת... אני באמת מקווה שאני אפגוש את עמית סוף סוף, ולא רק אקבל הודעות ממנו. יש לי אפשרות של רמקול, בסדר? עמית הגיע. טוב, אז נעבוד עם הרמקול. ניסינו בלי. במסגרת הקדמה אני אגיד שאין לי בכלל ניסיון בהדרכה כוללת של כפר קנה. יש לי הרבה ניסיון בהדרכות פה, הדרכות שם, בכפר קנה, בחפירה כזו, חפירה הזו, אבל הראייה הכללית לציבור רחב, ולא נגיד למתכנן או למועצה או משהו כזה, אין לי ניסיון. ולכן שאני אומרת שנעבור לעבדאללה עם המכוניות באחד, אז זה ניחוש, כן? ירדנה, רק תשימי את זה כחגורה. יש לי חיבור רבת שנים בכפר קנה, גם כארכיאולוגית של האחראית על האזור וגם כחופרת. ומה שאנחנו הולכים לעשות היום זה לנסות לקבל תמונה כללית של מה שיש בכפר קנה. הרבה מזה לא נראה כי הוא מחוסה, וחלקים קטנים נראה. עכשיו, כדי לפצות על מה שלא נראה, אז יש כמה תמונות. ואני לא יודעת מי מכם שמע הרצאות שנתתי במסגרת שביל הסנהדרין, אבל יכול להיות שזה יחבר אתכם. עכשיו, משהו מאוד מיוחד בכפר קנה, וזה תסתכלו על המפה, זה שיש שם הרבה עיגולים שונים על השטח הרחב של כפר קנה. הנה, בואי תסדרי לי את הפלסר, הוא התפרק לי קצת. אוקיי, אתם רואים שיש עיגולים ומספרים. ואתם רואים בתץ הגדול, אז העיגולים האלה יושבים על השטח הרחב, המורחב של כפר קנה. ומה שהיה בפועל זה שהיישוב זז ממקום למקום במסגרת תולדות הזמן. הוא לא תמיד ישב באותו מקום. ואם אנחנו נתחיל ממספר אחד, אתם רואים שיש שם את המעיין, שאולי זה המקור כל השפע של כפר קנה. ושם מספר אחד יש לנו
יישוב של תקופת הברונזה הקדומה, שאנחנו מדברים על כ-3,000 לפני הספירה. וגם אם יש לנו כמה דברים ניאוליטיים, היישוב הראשון שאנחנו נוכל לזהות זה מתקופת הברונזה הקדומה, ואנחנו מכירים את זה מחפירות הצלה. זאת אומרת שהיום אי אפשר לראות שום דבר מזה, אבל בפועל בתור רשות עתיקות אנחנו ממונים על מניעת נזק לעתיקות ותיעוד עתיקות שייפגעו. אז בכפר קנה, כמו בכל היישובים, אבל זה יוצא במיוחד בכפר קנה כי הוא עשיר מאוד בעתיקות, כל מי שמבקש לבנות פונה לרשות עתיקות ומבקש את מביא את התוכנית. את מסבירת שדווקא בכפר קנה ובכל הכפרים הערבים זה לא קורה? אני לא אומרת שזה לא קורה, זה קורה, אבל יש לנו איזה עושר ריכוז של עושר מיוחד בכפר קנה, אבל יש גם במקומות אחרים, ובמקומות אחרים יש גם חפירות רבות. אז כל מי שמגיש תוכנית בנייה, אנחנו מסתכלים בשטח וקובעים אם זה בשטח העתיקות המוכרז ועושים בדיקות. אם זה בדיקה על ידי פיקוח על היסודות, אבל אם זה בשטח מוכרז שאנחנו יודעים כבר שצפוי עתיקות, אנחנו עושים חתכי בדיקה, שזה טרקטור, פיקוח, ארכיאולוג, תעלות עד שמגיעים לעתיקות. ברגע שמגיעים לעתיקות עוצרים ואנחנו אומרים לבעל הבית חפירה. עכשיו הרבה מאוד בכפר קנה זה בעלות פרטית על אדמות וזה בתים פרטיים, בניגוד לתל אביב או ביבנה שיש מתחמים גדולים, קבלנים, שכונות שלמות, אבל פה הבעלות על השטח זה של בעלים פרטיים, ואז הם חייבים על פי חוק לעשות את החפירה הארכיאולוגית. מה זאת אומרת? הם לא עושים לבד, רשות עתיקות יוצא לשטח עם ארכיאולוג וחופר והם משלמים. עכשיו לא כל כך, פעם ב-1999 היועץ המשפטי לממשלה אמר לא תקין שאנשים פרטיים צריכים לשלם את האוצרות המדינה, ואז עשו שינוי, ויש שינוי שבעלים בעלות פרטית ובעלות ציבורית בניגוד לממשלתית יש להם אגרה, תעריף אחר, ולא כל האוצרות בפועל. אז היה גם אפשרות שאנשים, שבעלים יספקו לנו עובדים, שזה גם קרה, שעבדנו עם בעל הבית, עם כל החווייתיות של הדבר הזה. וככה זה נראה בהרבה מהשטחים בתוך כפר קנה. עכשיו, אם זה היה בית חדש, אז, ולא היינו בטוחים כמה עתיקות, אז היה אפשר לעשות ריבוע אחד או שני ריבועים, עד 4 ריבועים בשטח של בית פרטי, משהו כזה. ואז תיעדנו, ולרוב שחררנו את השטח. מה זה ריבוע? ריבוע זה 5x5. ובפועל יש גם שטחים שלא שחררנו, או שהיה צריך להרחיב עוד יותר את החפירה, או שאמרנו לא בתנאים מסוימים, וגם היו שיקולים שהביאו איתנו לפנות למינהל ולהגיד תספקו מגרש אחר, זה מגרש של המינהל שהיה להם, ואנחנו לא מסכימים שיערס השטח ותספקו להם שטח אחר. כל זה הלוגיסטיקה ברקע של הסיפור שלנו. אנחנו נפגוש את זה גם בשטח. בקיצור, התושבים הראשונים בברונזה הקדומה התיישבו ליד המעיין. אנחנו נגיע למעיין, לא לפי הסדר הזה של התקופות, אבל לפי הסבב שאנחנו נעשה. מתי זה ברונזה קדומה? ברונזה קדומה 3,000 לפני הספירה, בערך 2,500, כן? 2,500 גם. טוב, אז זה מספר אחד. מספר שתיים, זה חפירה חדשה שאנחנו נראה אצל עבדאללה ומפתיעה. יש תקופה שאנחנו קוראים לזה הברונזה ביניימת, שזה בין הקדומה והתיכונה, ושם נתגלו שרידים בחפירה של עבדאללה שאנחנו נראה בסוף, וזו תקופה מעניינת, מיוחדת, כפ...
להפריד, כי בשטח של הברונזה הקדומה יש לנו סימנים, יש לנו עדות של חומה, כאילו היה שם יישוב עם חומה. בברונזה בעיניים יישובים כפריים, אנחנו נגיע לאבדאללה. איזה שנה זה? 1900, אני מעגלת ממש, כן? נגיד ברונזה קדומה זה יותר מ-2500 עד 2000, וברונזה ביניים זה בין הקדומה והתיכונה 2000-1900. ויש לנו מספר 3, שזה הלב של הטיול שלנו, זה קרמל רס. זה שטח שנמצא באזור הזה, ואנחנו נלך ברגל, הכל אנחנו ננסה עכשיו ברגל, נלך לקרמל רס ונספר את הסיפור של קרמל רס שם במקום. שם יש לנו שרידים של תל מתקופת הברזל, ויש לנו קצת מהתקופה הפרסית, מעניין קצת, אבל ממש קשה לזהות את זה, הלניסטית. חשמונאית, רומית קדומה, רומית תיכונה, ביזנטי, הכל באותו מרחב של קרמל רס, וזה אנחנו נספר את הסיפור שם. ואם שואלים למה הם לא נשארו על יד המעיין, אז כי זה המקום הכי טוב, אז מסתבר שבתקופות היותר מאוחרות הבינו שזה לא הכי טוב לשבת על המעיין, מסיבות של בריאות, היגיינה, עדיף שהמעיין לא יהיה מיושב, ואנשים ילכו להביא את המים, מה הבעיה? הנשים, כן. הנשים תלכנה להביא את המים, לא בעיה. אבל גם בקרמל רס אנחנו נראה שבעצם המים מהמעיין זרמו למרגלות קרמל רס, אז לא היו תמיד היו חייבים עד לשם. זה עכשיו היישוב בקרמל רס נגמר במאה השישית לספירה, ואז יש לנו איזשהו פער שאנחנו לא מזהים יישוב, אנחנו לא יודעים, אבל יש לנו איזשהו שרידים במה שנקרא גרעין הכפר, שזה אנחנו עכשיו ולכיוון מזרח יש גבע, זה בעצם גבעה, קשה בימינו לראות שזה גבעה כי הכל מבונה, בנוי, אבל בכיוון הזה, איפה שיש את הכנסיות, זה גרעין הכפר. יש לנו שם, יש לנו שרידים מצומצמים מהתקופה הרומית המאוחרת שם, שאנחנו נראה את, כאילו, מהרביעית, כן? ובתקופה האסלאמית הקדומה, אז אין לנו מבנים בינתיים, כן? אנחנו לא יודעים מה היה. עיקר הגידול של הגרעין הכפר זה בתקופה הממלוכית. ואנחנו נדבר על זה, שנחזור כל הסיבוב, אנחנו נעשה קרמל רס, נלך למעיין. זה התקופה של ישו, כל הסיפורים. כן, אז אנחנו... אני נעלם, יש חלל. איפה זה חלל? השאלה הטובה. למה אתה אומר חלל? אמרתי לך שיש בקרמל רס, יש כפר מהתקופה הרומית החשמונאים ורומית קדומה, אז אנחנו בדיוק על זה נדבר, על המסורות שצמחו אחר כך ואיך מתייחסים אליהם, כן? אבל אם רוצים לדעת איפה חי ישו, איפה ביקר ישו, אז המועמד העיקרי זה בקרמל רס, אנחנו נגיע לזה. גרעין הכפר, לא ציינתי מספר 4, על הגבעה למעלה יש לנו עוד שרידים מהתקופה הרומית, לא של כפר שלם, אבל של חוות. וכל מה שאני אומרת לכם זה יצא מחפירות הצלה הקטנות שאנחנו עשינו בכל מקום. אז שם זה ג'בל הווייכה, זה הגבעה המפוררת, כי שם יש גיר מאוד רך. שם יש גם קברים, מערות קבורה, ויש כמה חוות, ויש גם מערכת מסתור מהתקופה הרומית הקדומה. אסור לי לפנות אליך כנראה, כן. בסדר. לא, אני לא יודעת, אוקיי. עידון שבתיאל מכיר את המערה הזאת בטח. כן. עידון מכיר. מספר 6, זה מחזיר אותנו לחפירה של אבדאללה ונראה את זה, זה גילוי חדש שוב פעם, זה הדרך הרומית הראשית
שהוא עבר מעכו לטבריה. ויש לנו שרידים מאוד מרשימים בחפירה של אבדאללה, של הדרך הרומית. אנחנו נדבר על זה. עכשיו, 7 ו-8 אנחנו לא כל כך נדבר עליהם. 7 זה יישוב אחר, חורבה אחרת על יד כפר מנדה, בתוך הבקעה. ושם זה מומה, באיזשהו שלב זיהו את הסיפור של ישו שם. וחירבת קנה זה עוד מקום עם השם קנה, כולם רצו לקרוא קנה, ושם אנחנו לא חפרנו, אבל גם שם יש שרידים רומים, אנחנו לא יודעים מה בדיוק שם. יש שם ציון של רבי שמעון בן גמליאל. אנחנו נגיע לציון של רבי שמעון בן גמליאל, אבל זה לא שם, זה יותר בקצה המזרחי של אזור התעשייה של ציפורית. עכשיו התחלנו ללכת בשביל הסדר. למה רצו לקרוא כפר קנה? אני לא יכולה להסביר, יש איזה עניין של מסורות. אני לא יודעת למה גם זה נקרא חורבת קנה. אני לא יודעת. חורבת קנה, אני יכולה, אנחנו נדבר על זה. שביל הסנהדרין. כן, כן, חורבת קנה, מי שהיה בשביל הסנהדרין, הוא ראה חורבת קנה הצפונית ושמע את הסיפור. אז זה כל המקומות שאנחנו הולכים לדבר עליהם, לבקר. ואני אציין שההליכה בהתחלה, אנחנו משאירים את הרכבים פה למי שלא הבין, עד שאנחנו גומרים כל הסיבוב פה, ואני מנחשת שיהיה אחד, אני יכולה להשתדל שזה יהיה אחד, אבל אין לי ניסיון. ויש חלק מההליכה, זה בתוך, ליד הכביש, על הכבישים, כן? וזה כבישים צרים ואין להם מדרכות, אז צריך ממש להיזהר וללכת בשיירה ולשים לב. אני מקווה שיהיה בסדר, אין לי פתרון, לא עשו לנו מדרכות. יאללה, רוצים לצאת לדרך? בואו. כפר קנה מוכרז כאתר עתיקות, ורוב השטח אנחנו עושים בדיקות ומוצאים דברים בתקופות שונות. זה לא אומר שבכל מגרש נמצא, אבל מהנקודה הזו ומערבה וצפונה זה התחלה של אתר קרמל רס. ועכשיו אנחנו נכנסים, אתם תראו בתים, אבל אם תחשבו, תדמיינו, יש מתחת שרידים של התקופה הרומית, ובעיקר של התקופה הרומית, שזה התקופה שהיישוב היה הכי גדול. איזה שנה זה? אנחנו נגיד מהראשונה לפני הספירה, מהראשונה אחרי הספירה, בעלה. עכשיו, לא כל הבתים, בכלל לא כל הבתים נבדקו. כי הרבה בתים היו לפני שהקימו רשות עתיקות, הרבה מאוד בתים. אז איפה שיש בית, אנחנו לא עושים את הבית כדי לבדוק, כמובן. אנחנו רק עושים את השטחים שמבקשים או לבנות בית או לבנות הרחבה, כן? אז אין לכם מה לשאול אותי מה היה מתחת לכל בית. הייתה גם סוגיה לגבי קרמל רס, שהקימו את רשות עתיקות ומינו מפקחים והתחילו לבדוק שטחים ב-1990. אז הסתבר שהשטח של קרמל רס לא היה מוכרז בכלל. ולכן בהתחלה, עד שהבינו שיש פה דברים, אז זה לקח קצת זמן. טוב, עכשיו אנחנו ניכנס בין הבתים, כאילו גם עוד קצת כביש, ואנחנו נעלה לכיוון של של הגבעה של קרמל רס. אז בואו. היה שטח A, אם אתם תסתכלו, תזכירו לי, החפירה הראשונה שעשיתי זה היה שטח A, וזה הבית היפה הזה מאבן לידו, שבנו את הבית, ושם חפרנו רק ריבוע אחד, כי לא ידענו להעריך מה כן, מה לא, זה היה ממש הכל חדש. איזה שנה את מדברת? 98. לא כל כך, זה נראה לי לא הגיוני מה שאני אומרת, אבל אני תכף אחשוב מתי זה היה. לא, זה היה לפני. זה פחות חשוב, בני.
כן, זה תקופה. אני תכף אזכור, אני לא טובה במספרים, אבל שם מצאנו בריבוע אחד משהו פרסי, משהו קטן, איזה ממצא פרסי, איזה אריה, אבל לא שרידים בנויים. ועל זה מצאנו קיר הלניסטי וקיר רומי. וכמובן הכל אנחנו מזהים לפי הקרמיקה, אבל אש החפירה הייתה כל כך קטנה, אבל לא ידענו מה לצפות בקרמל רס, אז לא הרחיבו. ואחר כך עשיתי עוד חפירה של שטח בי שהוא צמוד אליו. מי שיסתכל בתוכנית שקיבלתם, אתם תראו A ו-B נמצאים. ואלה היו חפירות קטנות. בבי עשינו שני ריבועים, אבל שוב קיבלנו איזה קיר פה, איזה קיר שם. זה מאוד קשה, חפירות הצלה קטנות. זה ממש לא כמו המגה פרויקטים שיש היום, אבל שרידים היו שם, כן? אז זה בעצם החלק הדרומי של קרמל רס. והבית הזה, זה גם חפירה. וגם הבית הזה, שני אלה. אז מה היה פה? זה Z, כן? אתם רואים Z? וזה J. זה היה לפי ההתקדמות של הבנייה פה. וכל הבתים האלה הם בשטח שהם אדמות בבעלות פרטית, שהם בשטח שמותר שיש להם זכויות בנייה. אנחנו נעלה לגבעה ונראה שטח שהוא לא... גם אם הוא בבעלות פרטית, הוא לא עם שטח עם זכויות בנייה, ושם אנחנו נתייחס אחרת. אבל בשטח הזה מצאנו בריכת שחייה. מתקופה הרומית. נראה לי שהם עשו בריכה חדשה בתחת הבית הזה, אני לא יודעת. בריכה בערך 3 מטר על 4 מטר, עם טיפ מטויח כולו, עם צינור ניקוז, וזה מה שמצאנו מתחת לבית הזה. ופה מצאנו תעלת מים. עכשיו, שני הגברים האלה הם מדברים מים, וזה בעצם כי המעיין שאנחנו נגיע אליו הוא זורם לכיוון הזה, לתוך המטע הזיתים, ולכן כדי להביא את המים לקרמל רס, אז הביאו אותו כנראה עם תעלות, וזה כלל את אפשרות לעשות בריכת שחייה. מה עוד היה שם? אני לא יכולה להגיד לכם, כי זה מה שחפרנו, זה מה שהצלחנו, כן? אוקיי, נמשיך. לא גדול של קרמל רס. עכשיו, מה זה קרמל רס? ראש הכרם. ראש הכרם. הכרם זה זיתים? כן. כל הזיתים האלה. ויש... הזיתים האלה גם, על פי המסורת המקומית, הערבית, קוראים להם זית אל רומנה, שהם זיתים מתקופה הרומית. סוג של הזית נקרא ככה? זה... זיתים עתיקים, הם נוטים לקרוא להם מהזמן הרומני, כן? יש גם את היישוב כאן. יש היישוב הזה רומני, אבל פה מתייחסים לנושא של שזיתים עתיקים. עכשיו, ברור שהם לא מהתקופה הרומני, הרומי, וגם אנחנו, אולי מישהו בוטנאי יכול להגיד איזה גיל הם, אני לא יודעת, אבל... יש אפשרות שהיו פה זיתים מהתקופה הממלוקית. ואז השם קיבל, היישוב, הגבעה הזו קיבל את השם. בתקופה, אחרי התקופה, המאה השישית, האזור הזה לא היה מיושב. כן? העיגול הזה שיש לנו מספר 3 הוא רק עד המאה השישית. ואחר כך היישוב היה במקומות אחרים, ואנחנו נראה את זה. עכשיו, כשלא היו, לא היה פה יישוב, אז כנראה שגידלו בו זיתים, ולכן הגבעה קיבל את השם של קרמל רס, ראש הכרם, הכרם הטוב, הזיתים הטובים. יש לו גם שם שמופיע במקורות, ואנחנו נדבר הרבה על המקורות שיש לנו, על אנשים שהגיעו לאזור, וזה דיר אל רס. שזה דיר, אתם יודעים? מנזר. כן? המנזר הגבוה. כן, אבל לא רק.
דיר זה סמל נוצרי. אז זה מה שמנזר דיר, כן, אבל מסתבר שדיר בערבית זה בא מהמילה דאוור, שזה משהו מסביב, כן? ואנשים שגרו בכפר החדש יותר ראו את הגבעה הזו וראו שרידים חרבים, מין גבעה כזו שאפשר מסביב יש שרידים, וקראו לזה דיר אל רס, וזה לא מחייב שהיה פה ישות נוצרית בלבד, אבל זה מושג שיכול להיות יותר רחב. עכשיו אנחנו עברנו את הבתים היפים האלה שהם של משפחת אבו דאוד. יש פה הבעלים המסורתיים של האזור הזה היו נוצרים. יש שינוי מאוד משמעותי בדגש של התושבים של הכפר, של כפר קנה ובכלל של הכפרים בגליל, שמה שפעם היה חצי נוצרי וחצי מוסלמי, עכשיו בקושי יש 10%, כן, בקושי יש 10% נוצרים. אלה אבו דאוד הם נוצרים, אפשר לשמור גם מהשם, אבל יש גם בעלים נוצרים שמחרו, שהלכו לארצות אחרות, אז יש גם שטחים באזור הזה שפעם היו נוצרים והם עכשיו מוסלמים. איזה נוצרים? יודעת, על אחד הבתים יש כאן היה את הסמל של דיונסונס, זה עם שממית כאילו את הדרקון וכל הזה, היה כאן על אחד אני לא ראיתי את זה. מוטבע. אל היין. דיוניסיוס אני לא ראיתי, לא שמתי לב, תראה לי. הדרקון זה... ג'ורג' אנד דה ליון, כן, אז זה יותר הגיוני, ג'ורג' אנד דה ליון. שזה הם אורתודוקסים, אנשים שגרים פה הם אורתודוקסים, לא כולם, יש אורתודוקסים, יש הכל יש בכפר קנה, יש בכפר קנה של היום, יש החלטה שחוגגים את שני החגים בצירוף עם הקתולים, כי מפני שהם מיעוט כבר, כדי שלא יהיו מיעוט של מיעוט של מיעוט, אז החליטו שה... קריסמס יחגגו באותו תאריך, ואותו דבר פסחה יחגגו בתאריך של השני. אני לא זוכרת את הסדר לפי מה... 25 לדצמבר זה לשתי העדות? לא, אבל אני לא זוכרת... והפסחה זה לפי היוונים האורתודוקסיים. אז השביעי לראשון. כן, אז תודה. בכפרים בגליל. אז זה כאילו תופעה מוכרת, כן, תודה. אז הם חוגגים איחדו, בניגוד לנצרת שהם לא איחדו את החגים שלהם. אצלנו, פעם אצל ההורים שלה, פעם אצל ההורים שלה. כן. עכשיו, בפועל, אני לא אמרתי לכם משהו ולא דייקתי, אז עכשיו אני באה לדייק. ב-1990, כשהקימו את רשות עתיקות, קודם היה אגף עתיקות, כשהקימו רשות עתיקות, המפקח הראשון, שהוא היה מדבריה, הוא גילה ש... בונים את הבתים האלה. ולא היה שטח מוכרז ולא ידעו שיש עתיקות, איכשהו התפספס מפינת ההכרזות, עצרו להם את העבודה, והוא עשה חפירה של ריבוע אחד מתחת לבית הזה. לא היה כל כך כוח לחייב, כי שטח לא היה מוכרז וממש רק הקימו רשות עתיקות. אז, ומתחת לבית הזה של אבו דאוד יש עדיין גישה למרטף שאפשר לראות כמרון של בית, כן? אנחנו לא ניכנס לזה, לא, כי זה לא רלוונטי לקבוצה כזו, אבל זה קיים, השאירו את זה כתיעוד וזה עדיין קיים. עכשיו אנחנו הולכים לעלות לגבעה ותשימו לב לטופוגרפיה שאנחנו עולים, נראה לי שמפה שלום. בסדר, מה שלומך? אני זוכר אותך לפני 15 שנה שחפרתם פה. כן? באמת? כן. אתה אבו דאוד? אני אבו דאוד. כן? אז היית ילד? הייתי, כן. בן כמה? שבעה שנים, משהו כזה. שבע? לפני 20 שנה. כן? אז הנה, אנחנו פה. אז זה היא, אז זה נכון מה שהיא אמרה, זה היא?
אתה מזהה אותה? הוא ישר זיהה אותה ואמר לי שזאת שחפרה אצלי בבית. רגע, איזה בית שלך? לא, זה של דוד שלי, אנחנו הבית הראשון. אתה בית... איך שאמרתי, הבריכה, שטח ג'י, שטח זד, כן. אז כן, זה... פה היה מקווה, נכון? או בית... מנהרה היה פה, שם היה מקווה במקום אחר, בשטח C. גם אבו דאוד, גם משפחה שלך. כן. המשך יום טוב. תודה. תודה. וזה, את יכול להיות שהנושא הזה של רומנה, הזיתים של רומנה, זה אולי מתוך לשייך כאילו, זה מלפני 2000 שנה, תקופה של ישו. כן, אז, כאילו, כן זה מסור, נכון. כן, כן, אבל כן. זה רומי, גם, זה גם, רומי, גם זה גם כאילו... מסורת. מה מצאנו פה? אמרתי לכם להסתכל בטופוגרפיה שאנחנו עלינו, וקיבלתי באמת תשובה שמה שיש פה זאת חומה, כן? הנפילה הזו זאת חומה, יש קיר טרסה שניצל את החומה ובנו מעליו, ואז מנצלים את השטחים האלה כטרסות לחקלאות, למטעים, אבל בפועל יש מתחת לזה חומה. נידי, זה אני אחזיק לך, אולי זה יפריע, אולי זה מפריע. עכשיו, אתם מאמינים לי? לא, תוכיחי. אנחנו מאמינים למה שאנחנו רואים. כן, אז הטיול הזה הוא מאוד קשה בשביל מי שרק מאמין מה שהוא רואה, אבל בקלסר, שעכשיו לקחו לי, תחזיר. איפה עינת לי? אתה אמורה להחזיק את הקלסר. ענת, צריך להראות להם. זה, עכשיו, אוקיי? זה שטח W, והבית הכחול הזה זה שטח W. עכשיו, חפרנו פה, רק על זה אל תסתכלו בינתיים, חפרנו 4 ריבועים ברצועה, לצערי בעל הבית קצת כיסח לפני שהגענו, ואז עצרנו אותו וחפרנו, ומצאנו את החומה, עם איזושהי הרחבה למגדל. חומה בנויה אבנים גדולות מאוד, לא עמד לגובה כי עם השנים לקחו אבנים לצרכים אחרים, אבל הוא לחלוטין תואם את הטופוגרפיה שאנחנו עכשיו, איפה שאנחנו נמצאים. בגובה של 220, יש לכם על התוכנית שלכם את הגובה של 220 שהוא מסומן קצת טיפה יותר חזק, הוא שלו. וזאת החומה. עכשיו, מתי הייתה חומה? כל מה שאתם רואים פה בחום וירוק זה שרידים מתקופת הברזל. הכוונה מהתשיעית ושמינית לפני הספירה. ממלכת ישראל, כן? שפה הייתה על הגבעה הזו עיירה. אני קוראת לזה עיירה למרות שהיא קטנה, אבל בגלל החומה. עיירה עם חומה ועם בתים. הבתים פה היו בתים שנצמדו לקירות, לחומה, וזה דבר קלאסי שאתם רואים בהרבה מקומות, בגליל, בשומרון, בקייפה, בכל מקום שתלכו, ככה בנו את החומה והמבנים כנגד החומה. וזה בעצם בית ארבעת המרחבים כזה, שהוא כנגד, נבנה כנגד החומה. מצוגרים כזאת. זה לא חומת סגורים, זה חומה מלאה מה שיש לנו פה, זה מה שמצאנו, אבל הסיפור שלי זה שמוצאים קצת וצריכים לדמיין לייצר את השלם. אני לא פתורה מזה, אם הייתה לי חפירת מגה, אז הכל היה ברור, חוץ משאלות שהיו נשארות, אבל אצלי בחפירות הקטנות האלה, צריך לחבר דברים אחד לשני כדי לקבל את הסיפור. זיהיתם את השם של העיירה כאן? טוב, נגיע לזה. אולי צליל יהודי, תלמודי, אני יודע מה... את יכולה להחזיק את זה, את יכולה לסגור את זה בעצם בינתיים. יש לנו שתי שכבות של תקופת הברזל, מאה תשיעית ומאה שמינית. שניהם, לפי הממצא הזה, נחרבו, ואחד נבנה על השני.
הקרמיקה מדברת, אין לנו כמובן מטבעות, זה לא תקופה של מטבעות, יש עוד ממצאים קטנים, יפים, יש איזה אבני משקלות נול, ויש סירי בישול שלמים, מאוד יפה, יצאו מתוך הבתים, יש הרבה ממצאים. במחסנים. לא, איפה מצאתם את זה? בבית, מתחת לבית הזה. כן, ומתחת לבית השני. כן. מלא קרמיקה פה, לא חסר. זה לא... כן, זה מתאים, זה תקופת ה... כן, יש הרבה, הרוב מה... הרוב מה שתמצאו זה יהיה פה רומי, אבל יש ברזלי באזור הזה. היישוב הברזלי מהזמן של ממלכת ישראל ישבה בעיקר על הגבעה באזור שהייתה תחומה עם החומה. מצאנו חרסים בשטחים אחרים שהם מעבר לאיפה שהייתה חומה, ואם זה החרסים שנפלו מסביב התגלגלו מהגבעה, או שהיו שם שרידים בנויים גם מחוץ. יש בשטח הצפוני שאנחנו לא נגיע אליו, יש המון חרסים, שזה כנראה שטח פתוח של אזור תעשייה או משהו, כמויות מאוד גדולות של חרסים שמדברים בעד עצמם. חרס פה, חרס שם, לא מלמד, אבל הכמות של החרסים וכלים שבורים שהיו שם מלמדים שזה היה יישוב מתקופת הברזל. איך קראו ליישוב? ומי החריב את היישוב? לא השאירו לנו כתובת, אני החרבתי, אנחנו צריכים לפענח. יש כמעט בביטחון אפשר לומר שההרס השני של היישוב היה ב-734 אשורים. הכיבוש של תיגלת פילסר השלישי שהגיע לפה, ויש לנו תיעוד גם בתנך וגם במקורות האשורים שתיגלת פילסר עלה על הגליל, כן? אפשר שיש לי גם תנך פה אם רוצים את הפסוק, אולי מישהו מכיר בעל פה בשנת משהו ל... רגע, אנחנו נעשה כבוד לתנך ונוציא אותו, רוצה למצוא אותו בראשי. אז במלאכים ב' פרק ט"ו פסוק כ"ט, תודה, תבדוק אותה אם זה נכון, הנה אנחנו מביאים את זה, סימנתי, אנחנו יודעים בימי פקח מלך ישראל. מי? פקח מלך ישראל. פקח בן רמליהו. כן. בא תגלת פילסר מלך אשור ויקח את עיון ואת אבל ואת מאחה ואת ינוח ואת קדש ואת חצור ואת הגלעד ואת הגלילה כל ארץ נפתלי ויגלם אשורה. לא כתוב כבר כאן ולא כתוב השם של המקום הזה, אבל בפירוש כתוב כל הגליל, ואנחנו יודעים מחפירות בכל הגליל שיש תופעה של הטלים נעזבים בתקופה הזו, באמצע המאה השמינית, תופעה כללית, הגליל מתרוקן. זה לפני החורבן של שומרון, אבל השטקט לפני היה ההגליה של האשורים. עכשיו, יש כרוניקה של תגלת פילסר, ששם מופיע שתגלת פילסר מעיד על עצמו שהוא כבש את, וזה מאוד, זה קצת שבור כמו תמיד, אז הוא כבש את חנתון ומרום ויוטפת, אבל זה לא יוטפת הזה, לא יוטפת שלנו שמכירים, ואת קנה. עכשיו לא כולם מסכימים, תדמור שהוא היה הפרופסור הגדול, הוא זיהה את השם הקצת ארוס כקנה. ואם ככה יופי, אז המקום הזה קנה וזה פה וזה נהרס והכל מתאים, מצוין. יש חוקרים אחרים, הרי הכל באשורית, כן? ביתדות.
שלא מסכימים, ואני לא באה להוכיח, אני באה להציג לכם את האופציה הזו. טוב, אז ייתכן שהמקום הזה קראו לו קנה, וזה המקום שהוא הרס. זה שזה נהרס פה, זה בביטחון מלא. חפרנו את הבית הכחול, וחפרנו את הבית הצהוב, שני בתים. בבית הצהוב לא מצאנו את החומה, כי לא הגענו עד לשם. זה היה קודם הבית הצהוב, היה שטח G, והבית הכחול זה שטח W. כן. אז... ואחרי זה התל הזה, ככל שאנחנו יודעים, נעזב. לא חפרנו את הבית הזה, כי הוא היה לפני שרשות העתיקות הגיע לשטח. עד לאיזה עומק אתם חופרים? מה? עד לאיזה עומק אתם חופרים ריבוע? בעיקרון אנחנו חופרים ריבוע עד שאין כלום מתחת. עד לשלהם. אבל רשות העתיקות, אני לא באה להגן, לא באה להשמיץ. יש אילוצים ולא תמיד מגיעים לקצה, ולא תמיד נותנים את המשאבים כדי להגיע לקצה. אני הייתי ארכיאולוגית מחוז תקופה של 10 שנים, וכל הזמן טענתי שכדי לאפשר בנייה של בית, אם יש עתיקות, צריך 4 ריבועים ולא פחות, כדי להבין. ולא הצלחתי. כן? עכשיו, השטח הזה... והבתים איפה שעמדנו על יד אבו דאוד, זה בהגדרה בתוכנית מתאר הישנה, זה עם זכויות בנייה, ולכן הבתים קיימים פה. איפה שאנחנו נמצאים, מהבית של אבו דאוד, איפה שהתחלנו לדבר מתחת לזית, זה שטח חקלאי שאין זכויות בנייה. אמנם יש בעלויות על השטח הזה, יש בעלויות פרטיות, בודדות, אבל אין ייעוד בנייה, ואנחנו רשות עתיקות לוחמת למען שלא יהיה זכויות בנייה, והצלחנו בתוכנית המתאר החדשה שטרם אושרה חוקית, שפה יהיה פארק ארכיאולוגי. יהיה פארק עם ייעוד ארכיאולוגי, שזה יהיה כמובן עם גישה, צריך גישה, אבל לא יהיה בנוי בכלל, ותהיה אפשרות לעשות חפירות ארכיאולוגיות, כי פה יש עושר אדיר של ממצאים, אנחנו לא יודעים, אנחנו מקווים, זה כבר לא באחריות שלי, כי אני לא ארכיאולוגית מחוז, והשטח הזה הוא בעצם של הפארק הארכיאולוגי, מגיע עד למבנים שיש שם בשולי, שאנחנו רואים, אז תהיה גישה משם, ויהיה פה כל מיני אפשרויות, כולל שטחים שחופרים אותם. רגע, אם אני מבין נכון, אתם חופרים איפה שרוצים לבנות. כן. אבל באזור כזה אתם לא חופרים בגלל שאף אחד לא רוצה לבנות פה, כרגע. הם רוצים, אנחנו לא נותנים. אבל הסדר עדיפות של לחפור בזמן. אבל אתם לא חופרים בגלל זה. אם המועצה, אם אנחנו נגיע לסיכום עם המועצה, המועצה צריכה להיות מעוניינת בשטח הזה, גם בתור אטרקציה תיירותית, ואנחנו נגיע למקום שתראו כמה כפר קנה זה אטרקציה תיירותי. אגב, אני לא מסתכלת לפה בגלל הרעש, אז אל תחשבו שאני מתעלמת מהם, אבל אני רואה שפה, אם אני ישר, זה פחות, אוקיי? עכשיו, אמרתי לכם שהגבעה נעזבה. עכשיו אני צריכה את הקלסר, זה תחזיר. תודה. אחרי 732 אין פה כלום. אמרתי, הגליל מתרוקן? לא לגמרי מדויק. יש לנו בחפירות שיש לנו מסביב, באזור של נחל ציפורי, מצאנו יישוב, באזור של מחלף יפתחאל שם, מוביל, יש יישוב מהתקופה מהשביעית, שזה כאילו התקופה שאמרנו 200 שנה לא גרו פה כי הגלו לשור ולא הביאו תושבים, בניגוד לאזור של השומרון שהביאו, ואנחנו יודעים בבירו, פה כאילו ריק, לא לגמרי. קצת יישובים יש לנו, הטלים הגדולים שאתם מכירים, לא צריכה לחזור על זה, חצור ומגידו וכל אלה, נעזבו ואין בנייה שם. עכשיו, יש פה משהו מאוד מיוחד, שיש רק בכפר קנה. הנה, זה, תראו את זה. זה השור, לא? זה השורים. לא, אני לא משמצא, אבל... מישהו יכול להחזיק, להעביר, אין בעיה, אפשר להעביר. אפשר יהיה לקבל אחר כך.
אנחנו נדבר על זה. אנחנו נדבר על זה. טוב, תזכירו לי, אם יש דברים שאני אומרת, אנחנו נדבר ואני לא מדברת. לא יודעת מה לעשות. רגע לחוות, לראות. ככה נראה לי הכי טוב. לא, שלי, זה בכיס שלה, עמית. מה? ירדן, פה אין מכוניות, יש מכוניות שאפשר רגע לעשות הפסקה ושנשמע. 1890 או משהו כזה, או 1900, במעבר בין המאה ה-19 והמאה ה-20. הגביע המיוחד הזה מברונזה, ניתן מתנה לקונסול הדני, זה בתקופה של העות'מאני, כן? ניתן מתנה לקונסול הדני שישב בביירות והביאו לו מתנה מכפר כנא. עכשיו הקונסול הדני ישב בביירות? הוא ישב בביירות. מה לא ביניהם? זה היה מיוחד? כן? עות'מאנים. לא יודעת כמה, לא יודעת את כל הסיפור, אבל זה הדבר המדהים הזה. עכשיו, איפה זה נמצא? זה סיפרו לו שזה בא מכפר כנא. בהחלט אפשר להאמין שזה בא מכפר כנא, ואין סיבה היה להמציא את זה אם זה לא בא מכפר כנא. אנחנו לא יודעים. עכשיו, מה מיוחד? זה כפר כנא בלבנון. מה? כן, אבל זה לא בא משם, זה בא מלוח. זה שאלה, זה הערה טובה, אבל לא, ממש לא מלבנון. אמרו לו כפר כנא. כן. זעם, הפגזנו שם. אבל אם כפר כנא היה נטוש, אז מי היה פה בשביל להביא כזה גביע? ישבו בכפר כנא. לא, לפני שגיעו אותם. כן, עכשיו מבינים, מתחילים להבין. לפני שגיעו, פשוט. לא, אנחנו, זה... הסיפור מורכב. מי שמצאו את זה בסוף המאה ה-19, בכפר כנא. עכשיו, ישבו תושבים בכפר כנא לגמרי, זה תושבים, תושבים, זה כפר לגמרי גדול, אנחנו נגיע לסיפור הזה. מישהו כנראה מצא את זה ומצא את זה למישהו ונתנו את זה לקונסול. כן? מתנה, היו נותנים מתנות, אולי הוא קיבל משהו בתמורה, אני לא יודעת. שוד עתיקות, בטוח, כן? זה לא היה חפירה. כשאני באתי לפה, סיפרו לי כל הזמן שבעבר, בשנות ה-50, עם מגלי מתכות היו הולכים פה ומוצאים דברים, כן? עכשיו, אני, אין לי סיבה לא להאמין. אני לא יכולה להגיד שזה בטוח. אני נוטה לחשוב שהכלי הזה, שהוא כוס יין, מיוחד במינו, בצורה של איל, כן? ויש לו ציור פה של תהלוכה, שמביאים מנחות לשליט, כן? וכתוב פה באקדית. מה החומר ממנו עשוי? מה? ברונזה. ברונזה. כתוב פה באקדית לליזורזו. מה? ליזורזו, זה השם של המפקד, כן? זה אומר שהכוס הזה, הכוס יין הזה, המפואר עם הטור של התהלוכה. לכבוד מישהו ספציפי. לא, זה שייך לליזורזו. והשם שלו כתוב באקדית, ביתדות. עכשיו, אם זה מכפר כנא, זה כאילו משקף את הכיבוש האשורי במקום הזה. זה שפה שמתאימה לאשורים. כן? כי זה לא, זה חייב, גם מפינת הסגנון, מתאריכים את זה לסוף המאה השמינית, וגם הכתב. זאת אומרת, כאילו אחד המפקדים שתה פה יין ונחל לו האחר. או שזה הובא ממקום אחר לכאן, ואז הם לא יודעים. גם יכול להיות. אבל לא משנה, זה מאשר את השורים. הסיפורים שלכם כמו הסיפורים שלי. כל סיפור מתאים. בסדר, כן? אבל זה מדהים, זה מגניב, זה סיפור טוב. הצלבות. כן. עכשיו, האם מצאנו משהו מהתקופה האשורית? אמרתי שהכל נעזב. יש חפירה קטנה שעשיתי שם באיזשהו מקום תוספת לבית, שמצאנו איזה טבון גדול עם קרמיקה מהמאה השביעית. משהו קטן, אולי... אז עכשיו הולכים לאכול שם טבון משהו? פיתה משהו? היין ושם גם לשם אנחנו נגיע. טוב, אז זה מה שיש לי להגיד על התקופה האשורית, אבל עכשיו אנחנו עושים דילוג רציני קדימה. לתקופה הרומית. אני מדלגת על התקופה הפרסית כי אני
שאתם תתעלפו ממני, וזה קטן. אז אנחנו נעשה את הסיפור הרומי. יש לכם את הסבלה. אתם יכולים להסתכל. אחרי שכל הגבעה הזה נעזבה, יש לנו תופעות רומיות שישבו פה על הבתים, על המגרשים האלה, ועשו כמה דברים מעניינים פה. הכפר כבר לא היה פה, הכפר היה במורד הגבעה. כבר לא רצו לשבת פה, אולי גם האדמה הייתה לא חזקה, כי בגלל כל השכבות של התל וההרס וכל זה, וגם יש תופעה שבתקופה הרומית הקדומה פחות ישבו על הטילים. אבל כן, יש פה משהו. בבית הצהוב היה בור, זה היה בשטח ג'י, עם קרמיקה רומית. אחלה. בבית הזה צריך את הקלסר. קודם נעשה את זה. זה ראינו את תקופת הברזל, וזה התקופה הרומית. מישהו בתקופה הרומית הקדומה בא וחיבר כמה קירות שונים למשהו מאוד מוזר שהוא ממש לא בית. אבל זה היה איזשהו קירות מגינים, ממש ליד החומה שעוד היה אפשר להישען עליו, ופה מתחת יש לנו מערכת מסתור מדהים. הנה, זה ציור של אבא שלי. זה מחלה משפחתית, הארכיאולוגיה הזו. אבא שלי הלך לעולמו לפני 4 שנים, אבל הוא הנציח. הוא עזר לי, הוא אדריכל, והוא עזר לי מאוד בחפירות שלי. היה ארכיאולוג, היה אדריכל כי ככה היה צריך מקצוע, אבל בנשמה הוא היה ארכיאולוג, עשה הרבה חפירות. הוא צייר לי, שחזר לי דברים. זה מתחת לבית הזה. עכשיו. הכחול? הכחול. יש בורות כאלה, כמו שאתם אולי מכירים, של בורות מתחת לבתים עם מכסים מאבן. אני מאמינה שמי שפה לא פעם ראשונה בארכיאולוגיה, כולם מכירים את התופעה הזו. היו 1, 2, 3, והנה 4. אז והרביעי הזה היה נמוך, לא היה, זה לא היה להגיע ככה, זה היה עם עמוק. עם חבלים, סנאפלינג. להשתלשל עם חבלים. כן, הנה, יש פה דוגמה, יש פה, אנחנו נכנסנו לשם, דרך מנהרה כזו מאוד מוסווה וזה, עד שהגענו לפתח שהיה סגור, גם עם כזה מכסה, וירדנו, הסתכלנו פנימה, ראינו את הקנקנים השלמים האלה. שלמים. בפועל היו 11. זה התחלת החפירה שרואים את הבור עצמו. ממש בעומק, אנחנו עם חבלים, עם סנאפלים, נכנסנו, גייסנו כל הארכיאולוגים. הם לא צבועים. לא, לגמרי לא צבועים. אבל הם קנקנים של המאה הראשונה לספירה. 11 קנקנים, אחד על השני. תתראו לעצמכם, זה אחד לדוגמה, זה גם נותן לכם קנה מידה של הגודל. כולם בעיקרון אותו דבר, אבל כל אחד טיפה אחר. זה מחסן לשעת חירום. וזה היה מוסווה. וזה מלמד אותנו ש... ופה לא היה בית. כן? הבתים, אנחנו נראה את האזור של הבתים, כנראה שמישהו... ניצל את החורבות של התקופה הקודמת ובנה איזה קירות מסביב ועשה מתחת מחסן מוסתר. עכשיו, אם לא מאמינים שזה מהמאה הראשונה, היו גם 2 מטבעות של המרד הגדול. אז זה סיפור מתחבר, כן? אפשר להגיד משהו שאי אפשר לראות את מה שנמצא כאן בחפירות, אבל אם אתם רוצים לראות את הקנקנים האלה, אפשר לראות אותם. הם מוצגים אפילו בצורה ויזואלית יפה ודומה קצת במוזיאון אכט באוניברסיטת חיפה. לדעתי פינו אותם עכשיו. אבל את כבר לא שמה, יכול להיות. אמורים לפנות. יודעים מה היה בקדים, נמצאו איזה של סרטים. אנחנו במסגרת החפירת הצלה לא בדקנו. זה שם על הצד, זה מרוקנים.
לא, אני, או שהם היו חדשים, אנחנו לא מצאנו מכסים. או שהמכסים היו ממשהו בד, אבל זה לא יכול להיות שהיה בהם נוזלים. יותר סביר שהיה בזה, אבל הם היו לאחסון וזה היה מוסווה, וזה היה מתקופת המרד הגדול. איך נתנו להם לבנות על השטח הזה, למרות שהם נמצאים? כי מההסברים שאמרתי קודם, שזה בעלות פרטית עם זכויות בנייה. למרות שהם משווים על אוצר בלום? אוצר בלום, כן. מעניין. אם זה לא נוזל, אז מה תשתמשו בקנקנית? חיטה. חיטה, קמח. אפשר לקובה לתת שטח חלופי? כן, אולי. נראה לי שהוא, כן. מה אתה עושה עם השטח הזה? מה? צריך פה גם לגור. צריך בוא גם לגור. עכשיו אנחנו... בקיצור, אנחנו במאה הראשונה, אני רק מציינת שאתם זוכרים שאנחנו נלך לדבר גם על... היום אף אחד לא נכנס ל... עכשיו אנחנו מגיעים לתקופה. היום אף אחד לא נכנס לאזור הזה? אי אפשר, ילד. מה הכוונה? אם מישהו רוצה לבקר שם, יכול? לא, זה מהבית. מתוך הבית? לא, זה כבר הלך. הלך? ארסו. כוסה. תפרות הצלה. טוב, אנחנו... חפרום, חפרום. נטייל עוד קצת על הגבעה הזו, ונמשיך לתחנה הבאה. על הגבעה בניתי בית. כיפה ירוקה. כיפה ירוקה, ואתם רואים עוד כיפה? מוזהבת. מוזהבת היא למעלה. לא, מימין, מימין. עוד כיפה חומה? כיפה לידה. על החום? שחורה כזאת? כן. בכיוון הברושים, הברושים. השמאל. כן? וימין ושמאל. אז זה... אלה הכנסיות. ועל זה המסגד. ואם אתם מסתכלים למעלה על הרכס, רואים עוד מסגד. כן? עוד צריח. ואני לא יודעת אם זה מכוון, אבל יש ארבעה מסגדים בכפר קנה. שלושה בשורה. לא רואים את זה מפה בדיוק, אבל הם בשורה עולים, כן? העתיק ביותר זה מכיפה הצהובה, שזה כמובן מחודש, אבל נדמה לי שקוראים לזה אל עומר או משהו כזה, אבל אני חשבתי שקוראים לזה בקר, אני לא סגורה על זה. שלושה מסגדים ויש אחד שהוא הרבה יותר קרוב לכניסה הצפונית לכפר קנה, שזה חדש, לבן כזה, אביעד. אז, אבל מה שמעניין אותנו זה באמת הכנסיות, שזה רחוב הכנסיות, ואנחנו נגיע לשם ונשמע סיפור. אוקיי, התחלנו. שומעים? כן. אז... לא להסתובב. רק לנשום. מי שנמצא איפה שאני נמצאת, יכול לראות את כפר קנה, גרעין הכפר של כפר קנה, אנחנו על הגבעה של קרמל רס, סוף המאה החמישית, שישית, אין כבר שום דבר. לפני כן, הכפר נמצא פה, מתחת לרגל. מה זה הדבר הזה, הנוסף שיש לה? זה ההקלטה. אז אולי זה מה שמפריע. חפירות, כל השטח הזה הוא שטח חקלאי, לא מותר לבנות. ואנחנו משתדלים שזה יהיה חלק של הפארק הארכיאולוגי שיקום. זה תהליך מאוד מורכב מול המועצה. אבל יש בתים שחפרנו בקצוות. ואיפה הקלסר? פעמיים קלסר לכאן. הנה. אז בבית שמאחורי הזיתים, זה שטח וואי, ושם מצאנו כבשנים מהמאה הראשונה, עם הקנקנים האלה, שבורים, הרבה, שני כבשנים ועוד איזשהו חלל, אולי אחסון ביניים. זה ליצור קנקנים. מצאנו גם הרבה מאוד כלי חרס, כולם מימי הראשונה. עכשיו. טיפה ימינה. יש מסביב לך. אין לי בעיה ש... עכשיו אני רוצה שתשוו את זה. זה וואי פה. לקודמים? עם הקודמים. שמיילת. בלי אוזניים. יפה. אז יש שני סוגים של קנקנים. אלה שהיו בכבשן, הם כמובן נוצרו פה
במקום, וגם אנחנו עושים בדיקות פטרוגרפיות, ואז אנחנו יכולים למצוא כאלה קנקנים במקומות אחרים, ולדעת שהם נוצרו פה. אלה קנקנים, סוג של קנקנים שהיו בשימוש עד בערך 70. והקנקנים הקודמים הם יותר גדולים, הם יותר איכותיים, הם יותר צריפה יותר טובה, ואלה ככל הנראה נוצרו בשיחים. כן. עכשיו... שמה? אני צריכה להגיד, לא, אני סתם התפרצת. כן. נוצרו בשיחים. עכשיו, שיחין קרוב לפה, זה קרוב לציפורי. לא דיברנו על ציפורי, אבל אולי נגיע לדבר על זה. מה אני באה להגיד מתוך המחקר הזה? שהקנקנים מהסוג הזה שנוצרו פה, היו בשימוש עד המרד הגדול. ולקראת המרד הגדול, היו צריכים לייצר המון לאחסון גדול, כמו שראינו פה. ובשיחין ידעו לייצר אלה שהם קצת שונים, יותר שמנים, עם תחולה יותר גדולה. ואני אומרת שמהמחקרים שלי, שזה לא רק מפה, אבל אפשר לראות שבזמן המרד הגדול הפסיקו לייצר את האלה מפה, וכולם קנו את הגדולים האלה, כי היה צריך, וזה המעבר של הכלי חרס, שהקנקנים האלה, הגדולים, נוצרו מ-60 והלאה, והקנקנים שראינו מפה, הם נוצרו עד 70, ויש תקופת חפיפה קטנה שהשתמשו גם וגם, אבל הכלים של שיחין, שאחר כך יצרו אותם במקומות אחרים גם כן, למדו את הפטנט, זה הזמן של החפיפה. אז זה נורא חשוב לארכיאולוגים, כי זה מתארך. זה ממש מתארך. עכשיו, כל מה שאני אומרת לכם, שאלו אותי קודם, כל מה שאני אומרת לכם, כתבתי ספר גדול, והוא ברשות עתיקות, בעריכה. כבר הרבה שנים, ועוד לא יצא. חשבתי בסטימצקי. והדוחות המזמנים שכתבתי הם בחדשות הארכיאולוגיות. מי שיודע למצוא חדשות יכול רק לכתוב קרמל רס או ירדנה ולקבל את כל הדברים. לא הכל כתוב. למשל, שטח וואי כבר הוא בדוח הגדול. ואני מקווה שעד שאני אצא לפנסיה, בעוד 10 חודשים, אני, אמרו לי שזה יהיה, לא מאמינה. אבל בינתיים את יכולה להתקן את הספר. זה היה מתנה. לא, אני לא חופרת. לא, אני מה שכתבתי, כתבתי. יש מאמרים. איזה מסגרת הספר יוצא? של רשות פרסום, של רשות עתיקות. זה מונוגרפיה? כן. אז עכשיו, אנחנו נצא מהאזור הזה, זה לא הכי פשוט, אנחנו נצא, אבל אני כן רוצה לגלות לכם שאיפה שהגדר הלבנה מצאנו עוד דברים. ובכל שטח שחפרתי יש בתים מתקופה הרומית. מה עם מקוואות? מה עם מנורות? בשטח עם הגדר הלבנה זה שטח H, ושם יש בית מהתקופה הרומית, ויש שם מקווה בתוך הבית. בשטח C, שזה באזור, אני חושבת שזה הגבוה הזה, יש בית עם מקווה. לא, זה לא הגבוה, זה אין. זה קצת יותר דרומה. יש בית עם מקווה, וכל הכלים, כל הכלים שאופייניים, והכלי אבן, שברים, אין לי כלים שלמים, אבל מספיק, אתם מכירים את הכלי אבן היהודיים, יהודיים לגמרי. הכל מה שצריך בית יהודי טוב בתקופה הרומית הקדומה, יש בבתים האלה. יש לך צילומים שלהם? מה? יש לך צילומים? תכף אנחנו נראה. ב-H ו-C יש מקוואות קטנים אישיים בתוך הבתים. בשטח איפה שהיינו, מעבר לשטח למעלה, יש במורד, יש מקווה חקלאי, שהוא לא בתוך בית, הוא במורד. הוא ליד גת? הוא ליד טרסה, אנחנו לא מצאנו גת. אבל הוא שייך לשטחים. לדבד, משהו, זה צריך... לא חפרנו.
זה שטח שרק מצאנו את תקציב, זה. כן. לא חפה, אנחנו לא חברנו. ועכשיו, בקלסר, בשטח S, כן, אני בטעות כתבתי T, לא תיקנתי, סליחה. לא, תעסיקי. יש פה את, את המקווה של שטח H, ויש מקווה בשטח S. איפה זה יש מעט זמן שלך? שם. שם. כמה מדרגות צריך להיות במקלט? איזה גדול לך. לא צריך. לרוב יש שבעה. עכשיו, המקווה בשטח S הוא מקווה גדול. אתם רואים שיש שני אנשים בפנים ויש מקום ליותר. למי שמכיר זה דוד עמית. זל. זל. ואני בתוך המקווה ירדנו, וזה בשטח S נמצא ליד מקום שאנחנו חושבים שאולי זה מבנה ציבורי, אבל אנחנו לא יודעים, כי זה מה שחברנו. לא חברנו מעבר. איפה זה נמצא המקווה הזה? מקווה ששטח H הוא מאחורי הגדר. אבל S זה שם. S זה שם. היה רק בור אחד או שני בורות היה? בור אחד. לא, כי הרבה פעמים יש איזה בור... אה, עם הפרדה? לא, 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 לא הפרדה מבחינה, הפרדה בשביל האוצר, בשביל האוצר אני מדבר, לא בשביל... אין לי עדות של אוצר בארבעת המקוואות שיש לי. מה זה אוצר? אוצר זה עוד מים. אוצר זה כאילו... זה מי גשם. זה החיבור למי גשם. יש את זה גם היום במקוואות, יש להם... יש את זה היום, אני לא בטוחה שיש בתקופה הזו בגליל. אני חושבת שאין. לא צריך להשפיק מים. הם מגרו את המים. הם היו מים ישירות מהגשם. לא היו צריכים את האוצר. מי אמר זבים, זה ירד ישר למטה. האוצר נדרש רק כשמרבבים מי גשם עם מים רגילים, שהם לא מי גשם. אז לא היה צריך את האוצר הזה. רק באזור מדבר יהודה או באזור יריחו, אפשר לספור אותם על היד בארץ. מה? האוצר. כן. אפשר לספור ספורט. אז זה נתון שלא צריך אותו. כאילו, אלמנט שלא צריך אותו, לא היה. כן, גם אין את ההפרדה שלפעמים יש ביהודה בין אוהלים ויהודים. לא, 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 על זה לא דיברתי. אוקיי. עכשיו, עכשיו אני מגלה לכם שאיפה מרואן? אהלן. מרואן, וואנה. מרואן, השטח הזה, איפה שהגדר הלבנה. הוא עשה איזו חפירה שלא היה צריך, ותפסו אותו ועצרו אותו. ויצאו אבנים גדולות. להבנתי, זה בית הכנסת שם. שטח שלא נחפר. שטח שאנחנו לא יודעים. ב-H. צמוד ל-H. צמוד ל-H. ב-H חפרנו את הבית, אבל צמוד ל-H, אני חושבת ששם היא תהיה אפשרות למצוא את בית הכנסת של קרמל רס. מה הכוונה תהיה? אם יהיה פארק ארכיאולוגי. למה זה? כי זה בשטח החקלאי? זה בשטח החקלאי? לא, הוא היה רוצה, אבל הוא לא... זה שטח של הפארק. כי אנחנו נתחיל לעבוד שם. בסדר, עצרו אותו, הוא עשה גדר, וזה גם לא בסדר. לא נגיד שכולם בסדר. שאלה, את מדברת על הפארק. יש רצון מצד המועצה, יש רצון לשיתוף פעולה מצד המועצה? יש הסכמה. יש ישיבות ויש הסכמה ויש מתכננים, זה מופיע בתוכנית. יש כסף, זה בשאלה. יש הרב עמיחי, זה בסדר. אם יהיה בית כנסת, יהיה כסף. בדיוק, יהיה בית הכנסת, יהיה כסף. אז אני אומרת, אני הפסקתי לחפור, כי אני אמרתי לכם שאני עוד מעט יוצאת לפנסיה, אבל אם תהיה אפשרות לחפור פה, אני הראשונה שרוצה לעבור לפה. עכשיו, איפה יש לנו עוד דברים? עוד דבר מדהים, יפה, זה זה. מה זה, מכתב? שבר שיש. עם כתובת. אה, לגיון העשירים. כן. לגיון העשירים שלו. איקס. רואים? אני לא רואה כי מספיק. הלגיון העשירי. זה היה לגיון עשיר. כן? הוא היה בגליל במרד הגדול. זה הלגיון הרומי שהיה בגליל במרד הגדול, שנלחם בגליל. ויש לנו, זה מאוד לא יפה, אבל נתן בשימוש משני בבור, וקראנו את זה, זה לטיני, זה לא מורכב. מה זה הדאו? אני פרטנזיס, זה קיצור של פרטנזיס, לגיון עשירי פרטנזיס. כנראה.
שחייל או שהוא מת במלחמה, אבל זה לא כל כך סביר כי אז לא היו עושים לו מצבה שיש, או שישבו פה באיזשהו שלב אחרי זה. אני לא יודעת. זה מדבר בעד עצמו. עכשיו, לגבי הזיהוי של המקום של קנה. לא שאלתם אותי על יוספוס, אה? על? יוספוס, יוסף בן מתתיהו. יוספוס פלאביוס. כן, יוספוס פלאביוס. יש לו משפט אחד בכל מה שהוא כתב, שמוזכר, קנה. והוא כותב, באותו עת ישבתי, זאת אומרת, הייתי המרכז שלי, אולי ההדקורטרס, היו בקנה. אוקיי, מה עושים עם זה? הקונטקסט זה כשציפורי, אני יוצאת מהנחה שמכירים את ציפורי ומה שקשור לתולדות ציפורי. בזמן של המרד הגדול, ציפורי העיר הגדולה של הגליל, התלבט ובסוף הכריע לא למרוד, והכניסו את הרומאים. הם התמסרו. התמסרו. ובאותו זמן, היהודים מתארגנים על המרד, בטבריה מתלבטים, כן, לא, כן, לא. מי שהיה ברור שהוא רוצה למרוד, הלך ליודפת, אולי גם לגמלה. לגוש חלב. אולי ארבל, לגוש חלב, או מקומות האלה. ופה, באזור הזה, זה היה מאוד חשוף לנגישות של הלגיונות הרומיים, שהם הגיעו מאקו, והתקרבו לגליל. ואז הגיעו, כשהגיעו לאזור של ציפורי, ציפורי נכנע והכניס אותם. ציפורי זכר שהוא נחרב פעם בארבע לפני הספירה, בזמן שהוא התנגד לאורדוס. היה להם זיכרון, היה להם מה לאבד, החליטו, לא הולכים על זה עוד פעם, הרומאים נכנסו. באותו זמן הגליל... היא הזכירה את הסיפור ההיסטורי שבתקופת שלטון אורדוס כמושל הגליל, ציפורי התמרדו מולו והוא כיסח והם חזק מאוד. וזה נזכר, והם זכו את זה. כן. ואז, מה שאני חושבת, שזה הזמן שהיוספוס התארגן בכפר קנה, היה מקום טוב, עד שציפורי נכנע. הוא ניסה לשכנע את ציפורי שילכו עם המרד. ציפורי נכנע, אז כבר הוא עזב את קנה ונסוג לטבריה, ששם יש לנו את הסיפור של טבריה במרד הגדול. אז זאת הערכה שלי. אני, בשביל הסיפור, אני גם אגיד, אתם יודעים שמה עשה יוספוס, הוא עשה הכנות למרד בכל מקום, בין השאר, הכנות למרד זה הקנקנים שאנחנו ראינו למעלה, כן? כן, לאגור מזון. לאגור מזון. אז אני אומרת, לפי הממצאים הארכיאולוגיים, חד משמעית אפשר לייחס את ההכנות האלה למרד הגדול. מהסיפור של יוספוס אפשר לייחס שהוא היה פה, אפשר לחבר, כן? ואז יש לנו את יוספוס בכפר קנה לתקופה קצרה. ככל הנראה הוא כתוב שהצבא שלו, אם אפשר לקרוא לזה צבא, היה בגריס, שזה גם מקום שהוא מזוהה עם אחיו בית קנה שאנחנו, שהוא עליין ציפור, אזור תעשייה של ציפורי. אפשר, אנחנו לא יודעים, צריך לחפור שם כדי למצוא, יש סיכוי. אוקיי, מה עוד אני רוצה שתחתי? איפה אנחנו נרד? בקרון אני חושבת השאלה אם אנחנו יכולים לרדת פה, בואו ננסה לרדת פה. כלבים שם. הכלבים לא צריך להותיע. סיפורים, כי אני רוצה שנראה עוד דברים, אבל עברנו גם ליד עוד בית ששם משהו חשוב שלא אמרתי לכם. יש שטח S ושטח T, שזה שטח לא... מה? שטח לא בנוי. חברים, יש לכם בקבוצה את וואטסאפ. אתם תראו את זה שם. ונשלח אחר כך אלבום. אנחנו נשלח אלבום שלם. אתם איתי? כן. אוקיי. שמה, את צריכה להגיד שיש שם משהו. אז יש שטח S ושטח T, שב-S היה מקווה,
ובתי היה עוד מערכת מסתור מאוד מגניב. באס. בתי. באס זה המקווה שהראיתי לכם הגדול עם איתי ודוד עמית. ובתי מערכת מסתור ממש יפה, עם שלושה חורים ומנהרה, אבל קטן. למה קטן? כי חפרנו שני ריבועים. אם היה יותר גדול או לא, אני לא יודעת. אבל האפיון של, של המערכות מסתור של הזמן של המרד הגדול, זה שהם מתחת למבנים. זה לא בשטח כמו חורבת רומא וביהודה, כל המערכות המשוכללות האלה, המנפות. זה יותר להסתיר מיסים. להסתיר את היבולים כדי לא לשלם מס. זה להסתיר מיסים אולי מלכתחילה, אבל אנשים בשעת הצורך, הם היו מאוד לא נגישים, כן? אז זה נושא שבמחקר, אני אומרת שגם אם מלכתחילה היו להסתיר את התוצרת, בשעת חירום היה גם להסתיר את האנשים. עכשיו, שני השטחים האלה של S ו-T, הם לא בנו אליהם. וזה סיפור אחר. למה לא בנו אליהם? כי מה שהתברר זה שזה לא שטח בבעלות פרטית, אלא זה שטח של נפקדים. יודעים מה זה נפקדים? כן. ולכן זה שייך למדינה. ואחרי החפירה שמצאנו את הדברים המאוד מגניבים האלה, פנינו למינהל, אמרנו אנחנו לא משחררים, והבעלים לכאורה קיבלו, אחד היה חייל משוחרר, קיבלו שטחים באזור השני של כפר כאן למעלה. טוב, אז זה סיפור אחר. זהו, עכשיו אנחנו עוזבים את קרמרס, גמרנו קרמרס, אנחנו הולכים צפונה ונגיע למעיין, ומהמעיין אנחנו ניכנס לרחוב הכנסיות. יאללה, עכשיו הולכים. מה שאני רוצה לציין זה שיש פה מערות קבורה בכל הרכס הזה, ואם אתם מבינים שהיינו בכרם אל רס שם, כן? אז בין כרם אל רס והאזור הרכס הנמוך הזה יש הנחל זורם, הנחל שבא מהמעיין. זאת אומרת שהרכס הנמוך הזה של הקבורה נמצא מעבר לנחל, והם המערות קבורה של כרמל רס, של קנה מהתקופה הרומית. ולכן מאוד הגיוני ש... זאת אומרת, זה לא מופרך שרבי שמעון בן גמליאל קבור פה. אין לי שום מושג אם זה נכון או לא. אבל אם לא הוא, אז הבני דודים שלו, המשפחה שלו, בני התקופה שלו, כן? לא חפרו אותם פה, אבל במערות שכן חפרנו, יש, כן. מה שכן, רבי ישמעאל כהן גדול, שהוא גם היה קבור כאן עד לפני 15 שנה, הוא בינתיים עבר מקום ונותן פרנסה טובה לעוד איזה עמותה ועוד מזכיר ועוד יושב ראש וכו'. איפה הוא עבר? רבי ישמעאל? לא זוכר, אני... איזה מהם? היה פעם כתוב כאן גם רבי שמעון קמליאל השני וגם רבי ישמעאל כהן גדול, שניהם קיבל שדרוג. אבל בשביל מה שהם יהיו ביחד? אם אתה עושה עוד איזה נקוד ציון קבורה, זה הם מפרנסים יותר אנשים במותם ממה שבחיים. איזה מהשמעונים, איזה מהגמליאלים, איזה... זה ציון זה. יש יהודה דה נשיא, יש יהודה נשיא. עכשיו במאה ה-16... רק שסדר, רבן שמעון בן גמליאל היה נשיא הסנהדרין באושה. הוא מנכדיו של הלל הזקן, בתקופה שאחרי מרד בר כוכבא, זאת אומרת אחרי 167 לספירה. זה האדם. אוקיי. בסדר, מתאים? זאת אומרת, מקביל לזמן שחיו בכרמל רס, בקנה. עכשיו... יש די אבנה גם משהו. מעשרה. עכשיו, יש לנו תיעוד של עולי רגל, ואנחנו נכנסים עכשיו לסיפורי של עולי רגל. אלה ההיסטוריונים של הצפון. רבי משה בסולה מאיטליה, בדרך מצפת לירושלים ב-1521. הוא מספר, והגעתי לכפר קיני, לעת ערב לשלום, בחברת יהודים רבים הבאים מצפת לשם יום השוק. נדבר על השוק. שהוא ברביעי. והוא מקום טוב, נמצא בו מכל דבר ובזול, ורווח גדול ליהודים.
ושם קהל כ-40 בעלי בתים. יום דלת בבוקר הלכתי לקבר יונה בן עמיתי הנביא, רחוק מכפר קיני, מיל על ראש הר גבוה בכפר אחר. איינס. משד. משד. שהוא מזוהה עם גת חפר, ואנחנו יודעים מספר מלאכים ב' שיונה הנביא בן עמיתי מגת חפר. ואנחנו יודעים על גת חפר גם משבט זבולון. והדברים מתחברים, והמסורת שמחזיקה עד היום זה יונה הנביא קבור קבור במשד. אז הם הלכו לשם. זה ככה, פשוט ככה כאן. כן. עוד איזה... ושם יש, אנחנו לא הולכים לשם, הוא בית גדול ומכובד בנוי על ציונו של יונה הנביא, והוא בידי האיש מילים. צריך לפרוע דלת או היי דרימי לשומר, וגם להניח שמן למאור. נכנסתי בו להתפלל. אחר כך במורד ההר מצד אחד, מערה קטנה יפה, נקבר שם רבי שמעון בן גמליאל. בו ביום לעת ערב רחבתי ללכת לשכם ועלין בלילה בכפר הנקרא נסרה. מזהים? רחוק מכפר קיני פרסה, מקום ישו הנוצרי. אומרים כי יש שם מרחץ מים חמים, טבלה בו אימו. זהו. אז יש לנו עכשיו... גם מרחצאות שיש מלמטה, גם במעיין. לכאורה. שהן ממש לא מאותו תקופה. לא? לא. לא מהתקופה של ישו הכוונה, מתקופה הממלוכית אולי, כן. עכשיו, הרצועה הזו, הבתי בית קברות, מערות קורה של קרמל רס, אתם רואים את הבית הגבוה, היינו שם על יד. סיוט זה הדבר הזה. להנמיך. פשוט שזה קורה כל פעם כשאת מורידה את הסרטון. יכול שאנחנו נרחיק את זה מהרמקול, זה יעשה כבר. היא כבר הייתה בכל המקומות עם זה. אוקיי, אז ומפה אנחנו הולכים למעיין. טוב? כן. היה נראה כמו חור באדמה, מעיין בלי כל מיני, ועם השנים פיתחו אותו פעמיים. תוך כך המים הם לא מקוריים, המעיין המקורי יורד מפה, יש לו איזה מעיין שקבע משם ויורד לפה, והוא היה משמש את המטעים של הרימונים המפורסמים של כפר כנא. היום הכל נגמר והכל מלאכותי, והמים היו זורמים מפה ברחוב שאנחנו הלכנו עד לקרמל רס. יש פה שתי תמונות של המעיין במאה ה-19. מישהו יכול להחזיק? אחד של דיוויד רוברטס, שרואים את הצבעוניות של המעיין ורואים שיש פה סרקופג, ואחד של צ'ארלס וילסון שיש גם פה סרקופג מאותרת מ-1860. בשניהם יש את הסרקופג, לא לגמרי אותו דבר, אבל זה אפיון של המעיינות שהיו עושים גם שקפות מסרקופגים מהתקופה הרומית, מהמערות גבורה למיניהם, הם היו בשימוש משני. כמובן המעיין היה הלב של הריכוז של המרכז של הכפר, אבל בתקופה הקדומה היישוב ישב סביב המעיין. בתקופה הברונזה הקדומה היה פה, אנחנו חפרנו כל מיני בתים, כמו שסיפרתי לכם על קרמרס,
אנחנו כבר בכל מיני בתים, ומתחת לכל בית עוד איזה בית מהברונזה הקדומה. אני חפרתי רק פעם אחת, ואז נתתי את החומר למישהו אחר, אמרתי, אני לא יכולה להתמודד גם עם הברונזה הקדומה, זה התקופה שלך, כך את זה. אז גם הפרסום הזה הוא בתהליך, כי צריך לאסוף את כל... אני צריכה את זה פתוח. כי הוא אסף את כל ה... כל הבתים ביחד, וגם על זה רוצים לעשות מונוגרף, אבל איפה? מה שאני רוצה להראות לכם וזה השטח הזה שחפרנו שהוא שם ממש פה קרוב, שטח יחסית גדול, אני לא יודעת אם אתם מצליחים לראות, אבל יש פה חומה, יש פה חומה מתקופת הברונזה הקדומה. זאת אומרת שגם בתקופת הברונזה הקדומה הייתה פה עיירה עם חומה. חפרנו שם איזה שישה ריבועים בחומה גדולה, לאן הלך אנחנו לא יודעים. ברונזה קדומה כמו תל בית ירח המפורסם עם חומה, גם זה פה היה, הייתה עיירה עם חומה. השטח שהראיתי לכם בתמונה הוא לא בנוי, כי לא הסכמנו, והוא עשה, אני לא יודעת מה הוא עשה, אני לא מציעה. זה עדיין אפשר לראות, אבל מחוצה, לא רואים את החומה עצמה. אבל כנראה שאחרי התקופות הקדומות האלה הבינו שיותר טוב לא לתמה את המעיין על ידי זה שכולם יושבים מסביבו, ואז עברו לכרמל רף בתקופת הברזל, וגם גרעין הכפר נמצא באזור של הכנסייה עם הכיפה האדומה, זו כנסייה קצת יותר חדשה, זה מלאכיתית, אבל קצת מעבר לזה אנחנו מגיעים לרחוב הכנסייה. עכשיו, המעיין הוא חשוב גם לברונזה הקדומה, הוא חשוב לכל התקופות, סיפק מים לכל מצב, הפך את המקום הזה למקום מאוד אטרקטיבי, ומי ששאל למה גרו פה בכל התקופות, אדמות טובות, אדמות למטעים בגבעות, למראה מצוין, ואדמות בביטת בית רימון, לטיסה וכל מה שקשור. למקום מצוין כבר כאן. עכשיו, זה גם מתחבר לסיפור של ישו. עכשיו אנחנו מתקרבים לסיפור של ישו. אני הראיתי לכם כרמרה, מבחינתי, אין ספק שבתקופה הרומית הקדומה, אנחנו מדברים על המאה הראשונה, הכפר היה שם. אין ספק. הכפר לא היה פה, אנחנו חפרנו פה כל מיני בתים, אין פה כפר במאה הראשונה. זה היה שם. עכשיו, למה המעיין חשוב? הסיפור, תודה רבה, ביום השלישי, בג'ון, כן? זה מופיע רק בג'ון, לא ב... בספרים אחרים, ברק לפי ג'ון. ביום השלישי הייתה חתונה בקנה אשר בגליל, ואם ישו הייתה שם, וישוע ותלמידיו היו גם הם קרואים על החתונה. ויצר היין, והנה שישה כדי אבן ערוכים שם כמשפט היהודים לטהרתם, ויאמר אליהם ישוע, מלאו את הכדים מים והביאו אל רב המסיבה. וימלאו ויבינו, ויתם רב המסיבה את המים אשר נהפכו ליין, ולא ידע מאין הוא, והמשרתים אשר שאבו את המים ידעו. וזאת תחילת האותות אשר עשה ישוע בקנה אשר בגליל, וגילה את כבודו, ויאמינו בו תלמידיו. ג'ון פרק ב'. יש פה אזכורים שמאוד מתחברים לדברים שאנחנו מזהים. אחד, הלכו לשאוב את המים. היה צריך שיהיה מעיין, יש פה מעיין. כדי אבן לפי תארת המשפט היהודים לתארתם. רק היהודים השתמשו בכלי אבן, מכירים. אני מדברת עם אנשים שמכירים. זה נוהג של היהודים מירושלים, מיהודה לגליל, נפות. בכל בית... אבן לא מתמיינת. כן, בגלל הנושא של... הנה, לתארתם. אז אנחנו מדברים על מים ששמו בתו בכלי אבן. לפעמים, אנחנו לא ניכנס לזה לפרטים, אבל לפעמים גם הספיק המכסה מאבן שמנע את התומה. אז יש פה דברים ש... וישו עצמו, הוא בא עם אמא שלו
אמא שלו וחברים. מנצרת. ונצרת היה מקום קטן קטן, וקנה היה מקום יותר גדול. כן? זה קשה להאמין, אבל זה ככה. קנה היה איזה המלט קטן, ופה חתונות התנהלו פה. כן? אולם אירועים היה, היה פה, אין ספק. אז זה אנחנו מחברים. מה? אז זה היה בעצם על הגבעה? כן, כן, תודה. אני רוצה לעשות את זה, שאימא יכולה לדחות גם על אלוהים. אימא מה? יכולה לדחות גם על אלוהים. על אלוהים, כן. היא אמרה לו, אני דילגתי על זה, אבל היא אמרה לו, תעשה משהו. והוא אמר לה, זמני עוד לא הגיע. אני מתרגמת מאנגלית. My time has not yet come. אבל הוא בכל זאת עשה מה שאימא שלו אמרה. אימא זה אימא, והמים הפכו ליין. עכשיו. זה אני שרשום שהוא יושב. על פי יוחנן, רק יוחנן מספר את זה. יש עוד זכורים של קנה בגליל. יש איזה סנטוריון ש... הבן שלו היה בכפר נחום, היה חולה, והוא ביקש מישהו לעשות נס, עשה נס. וגם אחד הדיסייפלס, התלמידים של ישו, קוראים לו סימון מקאנה. אז מוזכר. אז עכשיו, למה אני אומרת את זה אפילו בקצת לא כמניות? כי יש עוררים על הזיהוי של קאנה. ואני, אין לי מניות בכפר קאנה, אבל יש לי... חתירה לאמת, כן? אז אני משואפת במסגרת המחקרים שלי לשאוף, אנחנו לא יודעים, אבל מי שהיה בשביל הסנהדרין היה גם בחור בקנה הצפונית שמעבר לבקעת בירושלים באזור כפר מנדא, שזה חור בקנה וזה נחפר ויש שם כבר מהתקופה הרומית גם כן, אולי גם בית כנסת. עכשיו, שני המקומות האלה הם טוענים לקטר, או שיש נציגים שטוענים לקטר של קנה אשר בגליל. האופציה שהוזכר פה שקנה אשר בלבנון, רק אסוביאס חשב את זה, כי הוא לא כל כך ידע, וזה לא רלוונטי. עכשיו, מה? מה? אני לא שמעת. אולי זה המדרה של הכפר הזה, אבל זה הפך תחתים לכל... לא, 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 נכון. טוב, אז למה אני אומרת שבבירו המקום זה בכפר קנה, והכוונה זה בקרם אל רס, כי העולים, עולי רגל הראשונים שהגיעו לפה בתקופה הביזנטית, מציינים דברים שאומרים שזה האזור ולא הרחוק שם על יד כפר מנדא. אני רק אקריא שניים אולי? פרצה מנפרד. כן, כן, כן. מדיו קיסריה סיפורי המשכנו 3 מיל עד קנה. שם אדוננו השתתף בחתונה ושכבנו על השפה שלו. ואני לא ראוי שכמוני כתבתי עליה את שמות הוריי. יש שם 2 קדי מים, מילאתי 1 מים ויצא ממנו יין. ונתתי אותו על כתפי למזבח, ושם התרחצנו במעיין לשם ברכה, ומשם באנו לנצרת. אתם מבינים את הקונטקסט הגיאוגרפי, אתם מבינים שצריך מעיין. בחור קנה הצפונית אין מעיין. אתם מבינים שהוא היה אצל הסבתא? הוא היה אצל הסבתא בציפורי, והוא הלך לנצרת, אנחנו פה. ווילי באוד הקדוש שהגיע מאנגליה ב-720 וגם מגרמניה, אנגליה גרמניה, 723, הם הלכו מנצרת לקנה, שם אדוננו הפך את המים ליין. יש שם כנסייה גדולה ואחד מששת כדי מים עומד ליד המזבח, והם שתו מהיין ומשם באו להר תבור, המסלול. ציפורי, נצרת, הר תבור, כפר קנה, זה האזור, כן? הכל בתוך האזור הזה. מה שאני אומרת לכם זה, זה שבתקופה הראשונה שהתחילו עולי הרגל זיהו את כפר קנה באזור הזה, ליד המאיה. אבל אנחנו לא יודעים אם יש כנסייה, איפה? כנסייה מהתקופה הביזנטית. אנחנו לא יודעים. אנחנו יודעים שהספיקו שהמקום של כרם אל רס הספיק להיות מיוסף בדיוק באותה תקופה, ופה יש איזו התחלה של משהו שאנחנו נראה.
אבל בביטחון אפשר לומר שהכפר קנה, קנה אשר בגליל, בתקופה הביזנטית זוהה פה, ולא בצפונית. אז מתי כן התחילו לזהות בצפונית? זה סיפור של התקופה הצלבנית, שאז הגיעו לרגל מאיפה? מאקו, תודה. ונכנסו מאקו על הדרך הרומי, והגיעו לביתה, איבלין וזה, הגיעו לביתה, ושאלו את החבר'ה, איפה קנה? עכשיו, לא כולם זכרו את ה... נשאר להם הזיכרון של הזיהוי, כי לא בטוח שהייתה פה כניסייה באותו תקופה. לא בטוח בכלל שהייתה פה כניסייה במקום הזה באותו זמן. יש לנו עזכור אחד שאומר את זה, לא בטוח. אין שרידים ואין לנו ידע, סימן שאלה. אבל הזיכרון לא היה חזק. אני אגיד שיש מי שזכר, ותכף נגיע לזה, ויש מי שלא זכר, והמקומיים בביתה אמרו שם, ושם הראו להם מערה, שאפשר להיכנס למערה, ואת המערה הזה קידשו קטן האשר בגליל. ולכן בתקופה הצלבנית, שבאו מאקו ולא מיפו, הגיעו לשם, והמציחו את זה. אבל באותו זמן, יש תיאורים של הצליינים, המערביים. באותו זמן, מה שאני אומרת זה שהנוצרים המקומיים שחיו פה עוד זכרו את המקום שאנחנו נלך לראות אותו, וזה בא לידי ביטוי יותר מאוחר. זהו, עכשיו אנחנו הולכים עד לקרוב, ואז אנחנו נכנסים לרחוב הכנסיות ונלך לראות את שתי הכנסיות ואת הסיפור של כל אחד. שאלה. כן. הגרעין המקורי של קנה נמצא בספרד? כן. כבר במאה הראשונה, שם הקרעין. כן. מה היה לנו? אז מה היה לנו? נכנסים לשלב הבא של הסיור, ואנחנו נלך כל על הדרך הזו, רחוב הכנסיות, שהרחוב הזה בעצם הרחוב הראשי של כפר קנה, עד שבנו כביש עוקף 754. זה בעצם כפר קנה, הלב של הגרעין הכפר, שזה הכפר שקם פה והתפתח במדרון הפונה מערבה. והשרידים שיש לנו מתחת הבתים פה הם בעיקר ממלוקים. ממלוקים זה ההיידי של כפר קנה, של גרעין הכפר של כפר קנה. עכשיו, יש לנו גם סיפור של הכניס, של העולי רגל, ויש לנו גם סיפור של השוק. עכשיו, אנחנו נדבר קודם על העולי רגל ואחר כך על השוק. יש לנו פה שתי כנסיות עתיקות מהסוף המאה ה-19. זהו, תכף, אמרתי עתיקות במרכאות, כן? עתיקות, הכנסיות העתיקות של כפר קנה שאנחנו נראה מסוף המאה ה-19, גם הכנסייה האורתודוקסית היוונית וגם הכנסייה הלטינית הפרנציסקנית הקתולית, אחד מול השני אנחנו נראה לכם. עכשיו, לכל כנסייה יש סיפור שלו, ואנחנו נספר את הסיפור שנגיע לשם, ואחר כך אנחנו נראה עוד איזה שטח שגם שם חפרתי, ושם אנחנו נספר על השוק. יש לנו מקורות כתובים ויש לנו ממצאים רמזים למיניהם, אז בואו נתחיל לכנסייה האורתודוקסית. שלום לכם, בבקשה.
שבנו אותו ב-1890 ומשהו. 85, תודה. אמרתי שאני לא טובה במספרים. באותו זמן היה פה כומר, שהיה כומר בשפרם, שקראו לו גייסלר, הוא היה מאוסטריה. הוא היה קתולי, הוא לא היה קשור לכנסייה הזו. אבל הוא היה קתולי, פרנסיסקני. והוא ישב בשפרם, ובאותו זמן, פה ברחוב הכנסיות, קצת הלאה, ישבו הפרנסיסקני. עכשיו, הפרנסיסקני, אחרי שהצלבנים עפו מפה, לא היו פה נוצרים מערביים. נשארו הנוצרים המקומיים. הביזנטים, המזרחים, שבעצם לא... אלה שקיבלו עליהם את הדת הנוצרית. כן, אבל הנקודה זה שהם היו מקומיים לכל דבר. זה המקום. ולא... לא היה להם, לא בלטו מהחברה הכללית שמסביבם, המוסלמים. והפרנסיסקנים ניסו כל הזמן לקבל דריסת רגל בכפר קנה, ולא נתנו להם. הצלבנים, כמו שאמרתי לכם, זיהו את קנה שם, כן? והצלבנים לא זיהו את קנה פה, בתקופה הצלבנית, הפרנקים. אבל כן היה, טוב, זה אני אדלק. משהו אני אדלת, תבואו עוד פעם לספר. אז הפרנסיסקנים כל הזמן ניסו לקבל דריסת רגל בכפר קנה, והם הצליחו ב-1621, כשהיה פה שליט... לא. שליט אחר שאהב את המערב. דרוזי. כן. לא, כן, יופי, הנה, יש לי האנשים ששולטים בזה. פחר אל דין. הוא היה דרוזי, והוא רצה את העזרה של המערב. והוא לא היה מוסלמי אדוק, הוא היה דרוזי. והוא נתן לפרנסיסקנים לשבת ליד המקום שהנוצרים האורתודוקסים עדיין זיהו כקנה אשר בגליל. והם ידעו שיש פה מקום קדוש, כן? והם ניסו, נתנו להם לשבת, לא נתנו להם לבנות כנסייה. ישבו ליד המקום שמזוהה את המקום של הנס. עכשיו, הגייסלר הזה, פרטר גייסלר, הוא כתב, והוא כתב יומן, והוא כתב את מה שהוא עבר עליו. והוא אחראי לבנייה של הכנסייה הפרנסיסקנית. גם ב-1890, מה שתגידו לי. אבל בזמן שהוא היה פה, הוא ראה את ההריסות שהרסו את הכנסייה הקדומה יותר של פה, ובנו מחדש. כאילו הייתה איזו תחייה של הנושא הנוצרי בארץ ישראל, של הקולוניאליזם, האימפריות שרצו שיהיה להם משהו פה. והרסו מבנה ישן מאבן שהיה פה, ובנו את הכנסייה הזו, היפה מאוד. בזמן שבנו את הכנסייה, שהרסו את המבנה, גייסלר הוא כנראה היה ארכיאולוג חובב מאוד, והוא ראה שביסודות של המבנה הישן יצאו 17 מטבעות כאלה. תחזיק. כן, אז המטבעות האלה הן מטבעות כסף גדולות שקוראים להן לוונטלו או לוונדלדה. מישהו יודע את השפה הגרמנית? לוון? אריאל, כן? דלדה, טלה, דולר, דולר. זה מטבע מהולנד. זה לאט ואני יכול... כסף, כן? מכסף, גדול. עכשיו, 17... ההולנדים גם היו אורתודוקסים ולא קתולים, כן? אבל בעיקר... פרוטסטנטים. פרוטסטנטים, סליחה. לא אורתודוקסים, תודה. ובעיקר, מה עשו פה עם הכסף הזה? כתוב על זה על 1525. נכון, זה לא המטבע הזה בפועל. אין לי, זה דוגמה של המטבעות האלה. אין לי את המטבעות, אף אחד אין לו את המטבעות. אולי מישהו יש לו, אבל זה לא ממצא. זה בסוף המאה ה-19 מצאו את זה.
כן, אבל על המטבע עצמו. על המטבע עצמו, עצמם הוא דיווח גייסלר שהיה כתוב 1560. זאת אומרת שהייסוד של הכנסייה העתיקה, עכשיו זה בלי מרכאות, היה עם המטבעות האלה ששמו מתחת יסודות. למה? כמה? מה הסיפור פה? מנחת יסוד. למה? אבל למה? מנחת יסוד בסדר, ברור. זה היה משהו מקובל, זה היה משהו מקובל. קראתי בסיפור הזה כמה פעמים שזה... לגמרי. בין הפינה והכל זה... עכשיו אתם צריכים להסביר לי למה אין. אני מסיים את דעות קטנות מאוד. זה של בתי כנסת, ולא מדבר על זה. אתם צריכים להסביר לי מה עשו פה ההולנדים עם הכסף הגדול הזה. מה עשו פה? רצו לבנות תעלה. מה? רצו לבנות תעלה בטח. הם היו, עכשיו אני אגלה לכם, הם היו סוחרים. סוחרים שהגיעו לארץ ישראל וסחרו פה עם הכסף הזה. מה קנו? תחברו עם זה משהו אחר מהחיים שלכם שאתם אולי יודעים, אבל לא יכולים לחבר את זה. סוכר. טבעונים. שמן, קררים, חנות כביסה, טלוויזיה. לא אוכלים את זה מה שהם קנו. מסתרות מארץ הקודש. לא, משהו יותר רציני. השקיעו בהייטק. אז אתם לא יודעים. אז אני מגלה לכם. זה ריח רוח. בשביל זה באנו. כן. באו לקנות קוטנה. אמרנו קוטנה. מי אמר קוטנה? כל הכבוד. לא שמענו. קוטנה. קוטנה, קוטו דאק. קוטו שייצאו אותו מהנמל באקו וגידלו אותו בבקעות ובאחולה ובבקעת בית נטופה, והיה דרישה מאוד גבוהה לקוטנה לפני שמצרים התעוררו לזה ולפני שגילו את אמריקה. מאיפה באה קוטנה? מפה. הקוטנה יוצאה מכאן לפני מצרים? כן, אולי במקביל במצרים, אבל אנחנו יודעים מפה. יכול להיות מקום גם יותר מכאן? מכירה מקום יותר? מה את אומרת? שאנחנו אבות הקוטנה ואנחנו בקושי יודעים את זה? אני לא. מגלה לנו פתאום סוד. אני מגלה לכם מה זה אני יודעת, אבל אם תשאלו אותי שאלות קשות אני לא יודעת. וכולנו לובשים סינתטי, שמעת מה שהיא אמרה? הקוטנה היה ביקוש גדול. רגע. האימפריות, הסוחרים באירופה רבו, איטליה, הולנד, הם היו סוחרים הגדולים, כן? והם הגיעו לפה עם הכסף ושילמו על הקוטנה וייצאו את זה מאקו, כן? ולכן הם היו בכפר קנה, כן? והם היו מחוברים, אז הם אלה שנתנו את הכסף ושמו את זה מתחת ל... לכנסייה, ובנו את הכנסייה ב-1560 או קצת אחרי. זה הסיפור של המקום הזה. יש פה שני כותרות שאני לא יודעת איפה הם, שהם שמורים, שחוקר צלבני מזהה אותם ככותרות צלבניים. פרינגל הוא חוקר גדול, אני לא ראיתי אותם, אני לא יודעת איפה הם. אומרים שהם... הם צלבנים, אבל אין לנו בניין צלבני לתעד על זה. אבל אוקיי, שאלות. איך מכנסייה פרוטסטנטית הם הפכו לכנסייה היוונית אורתודוקסית? לא, הם לא. הם שיתפו פעולה. הם קנו, אולי הם קנו קוטנה ונתנו כסף לבנות את ה... כן, אבל זה כסף שבא מאירופה, זה לא כסף מקומי ששמו פה. אולי הם נתנו, אנחנו לא יודעים, אנחנו יודעים מה שגייסלר מספר לנו. יש פה פריטים, יש פה כלי אבן, מי שרוצה יכול להיכנס להסתכל בכנסייה, אני לא... זה לא כנסיית החתונה, נכון? זה כנסיית החתונה של היוונית אורתודוקסית. אפשר להסתכל, מי שרוצה, אני לא מסבירה בתוך הכנסייה. מה זה הסמל? בסדר, כי התקרה של הפרוטסטנטית, וזו היוונית אורתודוקסית. כן, ועל גייסלר החומר, הוא סיפר שמצאו פה את המטבעות. כי הוא היה הסתובב פה. זה לא שבנו פה משהו פרנסיסקני, עוד מעט אנחנו הולכים לפרנסיסקני. עוד מעט, עוד לא הגענו לפרנסיסקני. סימון אלה. לא ראיתי את השאר. עכשיו, אתה רואה משה ואהרון. עם התפילין? כן. משה זה השמאלי, ואהרון זה הימני. ימין.
אחרי זה יש דוד משמאל, שלמה מימין. את שני אלה אני לא מכיר אותם. סופוניה. באיזה כתב זה כתוב פה? זה יווני. אבל פה יש אליהו. אליהו. זה אליהו. זה יחזקאל. זה אלישע. זה משה אהרון. זה כנראה מריה כנראה. מי למעלה? מי אתה חושב שהם צריכים למעלה? יהושע. יהושע. הוא שם קרטו, מנהיג אדום. אתם רואים את המבנה החדש המשופץ הזה יפה עם הדלת והחלונות. יש הבעלים של המקום הזה, קוראים לו רבי החטיבון, משפחה עתיקה. חשיבון, משפחה מאוד עתיקה. חשיבון. בכפר קנה. כן, ונוצר אורתודוקסי. והוא למד לימודי ארץ ישראל ומורה דרך, והוא החליט לעשות שם מוזיאון של הסיפור של כפר קנה. וזה מקסים וזה מדהים. והמועצה תמכה בזה, דוקטור אוואודי היה ראש המועצה, והוא תמך בזה, והתחלנו לארגן את זה, ואני כתבתי את הסיפור, ואני אספתי את הממצאים מהמחסנים שלנו, והם כולם נמצאים בבית שמש בצורה מסודרת, לפי ארונות תצוגה. זה מקום קטן ולא פשוט, כן? כי הוא... בסוף הוא לא פשוט, ורשות עתיקות באה ועשות פגישות עם המועצה ועם מתכננים אפשריים, והיה מכרז והיה זוכה מכרז, והמועצה משכה ומשכה ומשכה ולא חתמה, והיה רוטציה במועצה, וראש המועצה החדש פחות התעניין, אשר לא הכיר את יוסף, פחות התעניין, ובינתיים הבית בנוי ואין אין מוזיאון, הכל מוכן, אבל אין הסכם, אין חוזה ואין כלום. אז הממצאים נמצאים בבית שמש, במחסנים שלנו. אני, כמו שאני רוצה, שואפת שיהיה פארק שם על כרמל רס, אני גם שואפת שיהיה פה מוזיאון. זה מוכר, זה סיפור שלא כל כך רגיע. למה יש תרגות? אין התנגדות, זה רק תלוי של שני אנשים שצריכים להסכים על משהו. למה צריך אישור? לא, אין התנגדות, כי יש מישהו צריך להעביר את הכסף. והרבה כסף, ויש גם הרבה כסף, יש גם חוץ מהמבנה והתצוגה והחשמל והביטוח והזקה והמזגן והכל הכל הכל, זה רק המועצה יכולה. הוא החליט לעשות את זה, אבל בתיאום עם המועצה. לא, הוא לא יכול. זה שהוא עשה את השיפוץ במו ידיו, זה כבר משהו, אבל להביא את זה למצב של מוזיאון. עכשיו יש פוטנציאל, כי יש פה, אתם לא רואים, אבל הבוקר שעשיתי סבב פה, יש אוטובוסים, יש אוטובוסים. בואו נלך לפרנסיסקני. תמיד? זה השוק. זהו, טוב, זו תמונה מאוד חשובה. תחזיק את זה גבוה. טוב. הפרנסיסקנים ב-1620 הם ישבו באיזה בית פה והסתכלו על על השטח הזה, שזה נחשב המסורת של המקום של הנס. עכשיו, כנראה שהנס המדובר, החתונה המדוברת, בואו לא נדבר על ניסים, החתונה המדוברת היה בכרמל רס, כי פה לא היה כלום במאה הראשונה. אבל גייסלר, פרטר גייסלר, שסיפרתי לכם שהיה כומר בשפרם, תודה, הוא ב-1890 הגיע לפה, והצליחו
לקבל אישור מהשלטון העות'מאני לבנות כנסייה פה במקום שהם ישבו לידו וציירו אותו כמקום המקודש. מה היה פה? היה פה, קשה לראות, היה פה מבנה ממלוכי. פה? לא היה פה כנסייה, היה פה מבנה ממלוכי שהמוסלמים הפכו אותו למסגד. כן, זאת אומרת, זה שימור של המסורת המקודש, הם הפכו אותו למסגד הפרחים, היו קישוטים של אל השאר, אני חושבת, של פרחים, וקראו לזה מסגד הפרחים, וזה ישב על שרידים קדומים, שערסו את המבנה הממלוכי לטובת הכנסייה, אז גילו משהו, מה זה מפתיע? לא חפרו חפירה ארכיאולוגית, לא התכוונו, הם היו צריכים מהר, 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 לבנות, מפני שהמוסלמים התנגדו. לפני שהקומו המתנגדים. כן. אבל מתוך כך הם עלו על הכתובת הזו. היהודית. הכתובת היו הזו, שהיא כתובת של רצפת פסיפס בארמית. כן? והכתובת הזו היא אופיינית לבתי כנסת מימי הרביעית. כתוב, זכור לטוב. זכור לטוב, יוסף, לא יודע. זכיר לטוב, יוסי. תנחום? כן. אם אני רואה מפה. כן. תנחום, מוקרו, מוקרו, בן בוטה, כן? זכורים לטוב. זכורים לטוב, יוסף בן תנחום, בן בוטה ובניו, שעשו את הפסיפס, מי ייתן ותהה להם זאת ברכה, אמן. תודה. אמן, אמן. יאו. אמן. זה לא עשו חפירה ארכיאולוגית, מצאו ביסודות של המבנה הממלוכי. מה זה הדבר הזה? בית כנסת מהמאה הרביעית שהיה פה. זה אחר כך עשו ופרסם אותו קלרמון גנו, שהוא היה קונסול כזה צרפתי, שהוא הפך להיות ארכיאולוג הוא היה חוקר, כן? והוא פרסם עבד 1910, הוא הודיע בסורבון או משהו כזה שיש פה הפרסומת הזו, הכתובת הזו, סליחה, וזה אחר כך בשנות ה-60 הפרנסיסקנים חפרו בחצר וגם בשנות ה-70 בחצר וגם אחר כך ב-97 בתוך הכנסייה עצמה, כי הרגע שהיה צריך שהכנסייה תעמוד, כן? אבל אחר כך חפרו מתחת לרצפה, הרבה שנים אחרי זה, וגילו עוד חלק של הפסיפסים, וגילו גם את המבנה הממלוכי, את היסודות, ויש גם איזה קיר שהוא מהתקופה הרומית הקדומה. עכשיו, מה זה אומר? שיש לנו הרבה תקופות פה, ואנחנו לא יודעים בדיוק מה יש לנו. יש איזשהו קיר שהוא כן מהרומית הקדומה. שזה משהו שראוי לציין אותו. כן. ואז בא כל אחד ושם רגע. ויש בית כנסת. עכשיו, למה יש פה בית כנסת? כשקר מרס הוא שם, והכפר שם. אולי זה הבית כנסת ש... אומרים היהודים? פה לא נתפלם. פה לא נתפלם. כף רגלי זה תדרוך בו. כן. אבל את אומרת שבית כנסת מהמאה הרביעית, לא? כן. ראשונה, שנייה, שלישית, רביעית, ועוד לא חפרנו את הבית כנסת. ולא אמרתי לכם שבטרסות של כרם הרס מצאו בסיסים של עמודים של בית כנסת משולבים. לא רואים אותם היום, אבל זה... לא יכול להיות שהיה פה כפר בסופו של דבר במאה הרביעית? אנחנו לא מצאנו אותו. מה שמצאנו פה, הכל יכול להיות. אני רק יכולה להגיד מה מצאנו ומה לא מצאנו. אני יכולה להגיד שבבתים שחפרנו מצאנו מבנים ממלוכים ומצאנו קברים מערות קבורה מהתקופה הרומית, לא פה, שם, כן? זאת אומרת שפה, בנוסף לאזור של רבי שמעון בן גמליאל, גם פה מסביב לכרם הרס היה אזור של קבורה ולא כל כך סביר שהיה פה כפר ואין לנו שרידים של כפר, אבל זה עוד לא פתור, לא כל פתור, הארכיאולוגיה בפרט דברים, יש הרבה דברים שהם לא פתורים ואנחנו לא יודעים. אולי במאה הרביעית קם פה כפר חדש ואז על נעזב שם. אנחנו לא מצאנו בינתיים מספיק זרידים להגיד שזה ככה. אולי הכתובת היא בכלל הגיעה ממקום אחר לכם. מה? יכול להיות שהכתובת היהודית הגיעה ממקום. זה היה בתוך, זה היה ממש בפנים, כן? לא הביאו את זה לשום מקום. אבל
שינג הנדי. שלום. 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 אז אני מצטערת שלא הגענו בזמן, בשביל זה לא לקחתי בחשבון. אנחנו עכשיו הולכים טיפה הלאה למקום איפה שעשיתי חפירה, שנספר על השוק. תסתכלו על האיורים כאן, הכל כאן סביב יין, יין, יין בכל מקום, וזה הנס כאילו. והבדיחה קבוע שאתה קונה את הבקבוק של היין של הנס, וכאן בחר להיות מה טעמו. תבין לבד. צריך לעשות לו תיקון. זה אתה מחזיק? אני מחזיק. קודם כל אני רואה אחרי זה אני מחזיק. אוקיי. אז המבנה הקטן הזה כל כולו היה שטח פתוח לפני 8 שנים וחפרתי פה. זה שייך לכנסייה הפרנציסקנית כמו רוב הרחוב פה, והיה שטח ריק, היה פה בור מים גדול ושטח מדורה, גינה כזה וירקות, ומצאו לבנות בית ספר לפרנציסקנים, ולפני שהם בנו עשינו חפירה. אחר כך קם הדבר הענק הזה, שאני חושבת שעד היום הוא לא בשימוש כי הם חרגו מכל אישורי הבנייה האפשריים, וזה שנים עומד ריק. ומה שמצאנו בחפירה זה מבנים ממלוקים, מבנים כמו מבני מגורים עם קשתות שנפלו בחדרים חדרים. בואו נראה רגע, התמונה היא שחורה מדי והיא קצת קשה, אבל זה חלק מהמבנה שמצאנו, חדרים חדרים, וזה עוד פעם ציור של אבא שלי שחזור. עכשיו זה היה בעצם בניין גדול עם חצר גדולה, ומה שמצאנו שם זה שכבה ענקית של כלי חרס שבורים מהתקופה הממלוכית, עם עצמות בעלי חיים, עם אפר והרבה פסולת של חיים שם. איזה בעלי חיים? חזיר והכל. לא, לא חזיר. חזיר, לא, לא חזיר. הממלוכי, וזה מהתקופה המאה 15-16, היה שלטון מוסלמי ולא אכלו חזירים, כן? גם מי שרצה לאכול חזיר לא היה לו, לא נתנו לאכול חזירים. זה כלי בף? לא, כלי בף זה יותר מוקדם. עכשיו, אני מזהה את זה כמקום שעולה רגל ישבו פה לילה ואכלו, זה לא היה בית פרטי, התיישבו פה ואכלו, זה אני צריכה, ואכלו ולא ניקו אחריהם, כי לא היה להם סיבה, הם המשיכו הלאה, והם באו לראות את המקום המקודש. מזל שלנו. מה? מזל שלנו, שהם לא ניקו. כן, השאירו. עכשיו, זה לא נותן לך צדקה, הלו. מספרים לנו בדיוק את הסיפור הזה. לואי דה הייז, שבא ב-1621, ופרנסיסקו קורסימוס, מספר לנו. הפרנסיסקו, אוקיי, לא, זה לא ציטוט. אוקיי. עברתי את הכפר, כאן, כדי לראות את הכנסייה שאלנה בנתה לכבוד הנס. שני מבני אבן מקומרים עם שורות עמודים בחלונות. מבנה אחד עזוב אבל שלם, והוא משרת את המוסלמים המקומיים בתור מסגד. זה מה שאמרתי להם, השטח הזה. ומתחתיו אומרים שיש אתר הנס, המשך המסורת שהם למדו חזרה מהנוצרים המקומיים. המבנה השני הוא מקום מגורים של הנזירים, והיום המוסלמים גרים שם. ביניהם חצר עם שער ועליו משקוף מותר עם שלושה קדים עם כתובת הרוטה מחוקה, המרמז שפה היה מקום הנס. ויש לנו עוד תעודה שמספר, אני חושבת שהאופי של החיים שנשאר פה בשטח הזה
זה של מזדמנים, זה לא בית, זה בחצר מאוד גדולה, זה פסולת מאנשים שעברו פה, אף אחד לא יכול לשאיר את הבית ככה, זה כל כך שונה מכל החפירות של בתים שעשיתי, ואני חושבת שזה משקף את כל העולי הרגל שהגיעו לראות את המקום של הנס, עברו פה, אכלו פה, שברו צלחות פה, לנו פה והמשיכו הלאה. ואת התופעה הזו ראיתי גם בעוד מקומות שעשיתי חפירה, שהם מקומות שהם על, על המסלול של עולי הרגל. עכשיו, הדבר האחרון שאני אספר לכם זה השוק. כבר כאן היה המקום השישי בגודלו, בגודל של כל היישובים בארץ ישראל ב-1596, בהתחלת התקופה העות'מאנית. בצפת היו 12,000, בירושלים 8,000, בעזה 6,000, בשכם 4,300, בחברון 3,500, בכפר קנה 2,850 אנשים. זה קטן יותר מהמקומות האחרים, זה המקום השישי. היה מקום סופר חשוב בתקופה הזו. ובכפר קנה זה היה מהמפקדים של האוטומנים, שהם היו נכנסו, הם עשו פה סדר וספרו את כולם. והאוכלוסייה של כפר קנה ב-1596, 426 משפחות מוסלמיות, מתוכם 49 רווקים, 95 משפחות יהודיות, מתוכם רווק אחד, נוצרים לא מוזכרים, ומה שאני אומרת שהנוצרים לא היו מובחנים מהמוסלמים המקומיים, הם היו, זה לפני שהגיעו הפרנציסקנים, כי זה היה לצורך מס. והנוצרים המקומיים היו לגמרי כמו כמו מוסלמים. כן, אז למה שגשוג בכפר קנה במאה ה-16? למה? לא, עולי רגל זה לא שגשוג. דיברנו על הכותנה. כן. תחשבו, כפר קנה, יש צפת הייתה הבירה של המחוז בתקופה ממלוקית. זה בדרך, מי הכותנה? וזה הדרך, אז בואו נדבר על הדרך. בקצר, קצר, שני דרכים נפגשים בכפר קנה. שני דרכים ראשיים, אחד מאקו לחורן, משם קנו את החיטה, וגם קודנה בא משם, ומצפת, גשר בנות יעקב, דמשק, גשר בנות יעקב, צפת, חוקוק בדרך, כפר קנה, נסרת, שכם, ירושלים, כן? זה הדרך. שני הדברים נפגשו פה, אנחנו נראה את הדרך, כן? אז אני אספר לכם, אז עכשיו רגע, במפקד של האוטומנים מתעדים רשימת המיסים שלקחו מהשוק של כפר קנה. אתם זוכרים, אמרתי לכם, רבי בסולה גם ראה שוק בכפר קנה באותה תקופה. השוק כולל חיטה, שעורה, זיתים, עצי פרי, קודנה, עיזים וכברות ומיסים שונים. והיה בשוק, גם פה היה שוק חמורים, הייתה מאפיה. עכשיו שאנחנו חוזרים חזרה למכוניות, אם תסתכלו בצד שני של הכביש פה, יש מאפיה ציבורית על אבן מפורסם מאוד. אני אומרת, זה מה שנשאר מהשוק של נצרת. מאפיה, כי בעיר היו מאפיות ציבוריות. מצפה, חמם. איך מסבירים את המעמד המיוחד של כפר קנה? זה הדרכים שאני הסברתי. ולא ציינתי מה שמאוד חשוב, הגירוש ספרד, שהאוטומנים פתחו את השערים, אירופה סגר את השערים, האוטומנים פתח והזמין את היהודים לבוא. שקט. הזמין. סולטן בזיד, לבלתי יהיה רשאי שום אדם ממושלי עיירותיו לדחוף את היהודים ולגרשם. רק כולם יקבלו בסדר פנים יפות. היהודים הגיעו לצפת, היהודים הגיעו לכפר קנה,
והשוק סקסק, היהודים סקסקו, כל זה דאח במאה ה-17. גם בכלל, וגם היהודים, וגם הכל. טוב? מה הסיבה שזה דאח? השלטון העותמני מן הסתם. התנוונות, התנוונות של השלטון. טוב, אז עכשיו בעיקרון זה סוף הסיכום שלי, ואנחנו חוזרים למכוניות ונוסעים. עכשיו, איך נוסעים? כולם בצד הלא נכון של הכביש, כן? כן. שנייה שלנו לסיור. עד עכשיו ראינו את מה שנחפר בעבר, אפילו לא ראינו מה שראינו, חלק מהמקומות של מה שאפשר לראות היום, ויוצא לנו יום מיוחד, וגם בגלל זה אנחנו תזמנו את הסיור לעכשיו לתקופה הזו, כי יש לנו כאן הזדמנות לראות חפירה בעיצומה. חשוב לי רק לפני שאנחנו ממשיכים ומספרים על החלק השני של הסיור, חשוב לי כמה דברים להגיד לכם על התחום שלנו, על מה אנחנו עושים ברשות העתיקות, ולהודות לעמית. איפה עמית? שמה. אז למה חשוב לי להודות לעמית? כי לעמית ולנו ברשות העתיקות יש שיתופי פעולה מאוד מאוד משמעותיים הרבה מאוד שנים, ועמית אפילו אפשר להגיד ביקש והזמין את הסיור. אנחנו עושים הרבה סיורים מיוחדים, גם סיורים שמיוחדים לכם, כי אתם חבורה של באמת לא כל קבוצה יכולה לבוא ולהקשיב, ושירדנה לא תצטרך לספר מבואות ולהתחיל מרמה כזו. אז אנחנו עושים לא מעט סיורים שכאלו ביחד, והסיור הזה הוא ממש בקשה שלך, אז בזכותך אנחנו כאן, ואנחנו מקווים להמשיך ולעשות עוד סיורים. אז לגמרי חוקוק אנחנו נארגן, כי יש בחוקוק עוד הרבה הרבה חידושים ודברים מעניינים. עכשיו רק כמה מילים על הקשר שבין רשות העתיקות לציבור, כי כולם יודעים וכולם מכירים, ומאז ומעולם אנשים השתתפו בחפירות ארכיאולוגיות, והקשר הוא משמעותי ומעניין, ואני בטוחה שחלק ניכר מכם ומאנשים שמתעניינים זה בעקבות חשיפה לארכיאולוגיה בעבר. מה שהשתנה אצלנו ברשות העתיקות, ואני מניחה שאתם מקווה לפחות שאתם מרגישים את השינוי, הוא שב-2015 התחלף אצלנו מנכ״ל, והוא בא עם איזושהי גישה שהיא מבינה יותר את החשיבות של הקשר בין הציבור לארכיאולוגיה. בחזון של רשות העתיקות מדברים הרבה על שמירה על העתיקות ועל איך, וכתוב גם בחזון על הקשר בין הציבור לארכיאולוגיה. אבל מה שהוא בא והוא עשה זה הוא עשה מהפך, מהפך מאוד מאוד משמעותי. אני בדיוק ישראל חסון. היום יש לנו כבר מנכ״ל החדש, אליאס קוזידו, שהוא מוביל את אותה מגמה קצת ושינויים, אבל עדיין הנושא של חינוך הוא מאוד מאוד חשוב. למעשה ההבנה היא שאם אנחנו רק נתעסק בסטטוטוריה, אם פה הייתה חפירה יבשה, רק עם פועלים, אז מי מרוויח מזה? נכון, שומרים על הארכיאולוגיה, אולי אפילו עושים חפירה מדעית טיפונת יותר טוב, אבל מה שקורה כאן בחפירה, וזה בזכותו ובהובלתו של יעד בשרת, שהוא ארכיאולוג בכיר אצלנו ברשות העתיקות ומוביל פעילות חינוכית ענפה, מה שקורה כאן הוא פשוט לא יאמן, וזה לא משהו שהיה יכול לקרות כאן לפני 6 שנים. שאלו אותי מה זה השלט כאן, אם השלט פה שמנו לכבודכם, אז לא שמנו אותו כאן, גם בשבילנו, גם, אבל מה שקורה כאן זאת חוויה ארכיאולוגית. כל יום יש פה קבוצות, רק היום הייתה כאן קבוצה של כ-40 חבר'ה, מכל היישובים, מהכפרים, יהודים, לא יהודים, לא משנה, מגיעים לכאן, ויש פה פעילות משמעותית. כאן, בתוך החממה, הייתה לנו שבוע שעבר קבוצה של 40 מכיניסטים ממכינת כנרת בית זרע, שהגיעו לכאן, ובמשך יום-יום, מ-6 בבוקר עד 2, חפרו בדיוק כמו פעלים. הם עבדו כאן, והם קיבלו בשבוע הזה דבר שאי אפשר להעניק להם בשום מקום אחר. כלומר, אנחנו נעזרים בארכיאולוגיה כמשאב חינוכי. אנחנו גם מחברים את הציבור לארכיאולוגיה, ושומרים בעזרת זה על עתיקות ויוצרים לנו שגרירים ונאמני עתיקות, אבל אנחנו גם משתמשים בארכיאולוגיה כמשאב חינוכי. המיומנויות שאנחנו מקבלים בזמן חפירה זה דברים שאפשר, תהיה על זה הרצאה שלמה בקונגרס הארכיאולוגי, אז אם מישהו מעניין אותו, בהמשך. מעל 700 אלף
אנשים לקחו חלק בפעילות של רשות העתיקות מאז שהמהפך הזה התחיל. זה כבר לא אחד שניים, זה כבר לא פרויקטים בודדים פה ושם. רשות העתיקות מבינה היום שאי אפשר רק להתעסק בסטטוטוריה ובפיקוח ובלשלוח אנשים לשמור על חוק העתיקות ולהתעסק בשוד העתיקות. אם אנחנו רוצים תהליך משמעותי, אנחנו צריכים לעשות אותו עם כל הקהל הרחב, גם ילדים וגם מבוגרים, ואנחנו צריכים אתכם במיוחד, במיוחד עם כל הכוחות והידע והעוצמה שיש לכם. השילובים ביחד הם החשובים ביותר. ולכן היה לי חשוב גם להעלות את הדברים האלה לפניכם, ומכאן אנחנו נעבור ובעצם נשמע אם ראינו את מה שנמצא בתוך האדמה, אבל לא ראינו כי שמענו את הסיפורים וראינו קצת את הכנסיות ואת מה שיש עם ירדנה. כאן עכשיו אנחנו נראה את מה שנחשף בימים אלה. הוא נחשף כאן ואתם רואים אותו, אתם תראו אותו, אבל אם אתם תגיעו לכאן בעוד שנה, שנתיים, אני לא יודעת, ברגע שהיזם בא לשטח יבנה כאן, אנחנו שוב לא נראה. אבל, בסדר? פה האבל. כשאנחנו מסתכלים על אתר כזה ואנחנו מוצאים בו דברים כל כך יפים ומשמעותיים, ואתם תראו עוד מעט חלק מהדברים שנחשפו כאן, יש דברים שהם מיוחדים. הדרך שנמצאת כאן עכשיו מאחוריכם היא דרך רומית ברמת השתמרות שאין דברים כאלה כמעט. זה מאוד מאוד נדיר למצוא דרך רומית שכזו. ואז מגיעים כל המחשבות על שיתופי פעולה ואיך עובדים ואיך משמרים ואיך דואגים שכאשר יהיו כאן מבנים, הדרך הזו עדיין תהיה חלק משטח ציבורי פתוח לציבור שיוכל ליהנות, לראות את הדרך, לשמור, בדיוק כמו שירדנה דיברה שם, רק ששם ההשקעה היא כל כך גדולה, ועד שנגיע למצב שנוכל לחפור שם את בית הכנסת, פה אנחנו עושים את זה כבר במגעים הראשונים, תוך כדי חפירה, עלינו על זה שיש כאן דבר מיוחד, ותוך כדי זה אנחנו מדברים עם היזם ומנסים לקדם את הנושא. אבל על הדרך הרומית, אבדלה, אתה מצטרף אלינו? יופי, אז יש כאן את עבדאללה מוכרי, שהוא ארכיאולוג מוכר ובכיר מאוד ברשות העתיקות, עם בן הכפר כמובן, לא כמובן, לא אמרתי, ומאחוריו עשרות רבות של חפירות. אז זהו, אז נעביר אליך. מה, הוא נחשב חופר יותר, הוא חופר יותר מירדנה? לא, על החפירות שחפרה לנו. ירדנה היא החופרת של פרקה. ירדנה היא אותה. של פרקה. כל הכל יש לו את הגיגים עושה דבר. לא צריך להתחשב שזה ברצינות. יש לו את, היפה, אה? היא חפרה להם הרבה היום. אחר צהריים טובים לכם. בטוח אתם עייפים. אבל נצטרך ללכת קצת בשטח גם. טוב, אנחנו במקום שאמורה לקום פה, כפי שענה ציינה, שכונה מזרחית של כפר קנה, על שטח של 550 דונם. המקום הזה לפני 3 שנים נזכר על ידי ארכיאולוגים מרשות העתיקות, שיראו על 138 דברים החשודים כעתיקה. כן, אחד הדברים היה דרך הרומית, ערימות סיכול ומתחמים חקלאיים, וזה שטח מטבעו של דבר שיהיה האזור העורף החקלאי של כפר קנה מתקופה רומית, שיש לנו יישוב מאוד מפותח מהתקופה הזו בתוך ה ברחבי הכפר, כפי שציינה לכם ירדנה במשך היום. אנחנו נתחיל מהדרך הרומית. חשפנו קטע של כ-200 מטר מאורך הדרך הזאת. היא דרך אימפריאלית, כן? בתצ"א משנת 1940 אנחנו הצלחנו להבחין בדרך הזאת עולה בעלייה לכיוון נצרת, לכיוון ציפורי, כנראה היא הדרך שחברה את ציפורי עם מזרחה, כנרת, כפר נחום וכיוצא באלי. רוחב הדרך הוא כ-8 מטר, טור אבנים באמצע הדרך, חלק את הדרך לשני מסלולים, כמעט זיהים, כן? והיא בנויה בצורה פירמידיאלית כזאת שנועדה לנקז את המים
הנוזלים שהיו בעונות מסוימות. דרך הזאת אנחנו יודעים על מערך דרכים בתקופה הזאת שפרח במהלך המאה הראשונה עד המאה השלישית, כן, שיא הפריחה של דרכים היה בתקופתו של אדריאנוס, כן. אנחנו יודעים על מערך דרכים מפותח מאוד, הרבה מחקרים נכתבו בארץ על מערך הדרכים, כן. דרכים כאלו בדרך כלל יש אבני מיל, שאנחנו לא הצלחנו למצוא שריד אחד, אבל ריכוז של אבני מיל מתקופה זו נמצא באתר אשכול על ידי החוקר דוקטור יותם טפר, הוא פרסם את זה בספר, ואתם יכולים לחזור ולקרוא על הקדשות של האבנים שנמצאו. בערך כל קילומטר וחצי היה מוצב אבן כזאת, מוזכר כ-2,000 צעדים, שזה מייל וחצי בערך. כן. דרך מאוד שמורה. ניסינו עם המועצה למצוא קטע, לשמר אותו בתוך השכונה, לא יודע, את הסטטוטוריה. חברי מרואן, שהוא המפקח המחוז, ארכיאולוג ענפה, משתדל הרבה שנשאיר קטע, לפחות הקטע הזה. אנחנו עדיין חופרים בקטע המזרחי שלה, פחות שמורה, מקוטעת, בגלל היו הרבה עצים שהשורשים פגעו בתשתית הדרך. שאלות? איך זה שבונים על יער? זה יער. זה יער שיורידו את העצים, הם מורידים את כל העצים. כן, הם סימנו אותם אפילו, אתם רואים על כל העצים סרטים. זה מוזר כאילו שמורידים יער בשביל לבנות... מורידים כי זה השטח היחידי עדיין פתוח לבנייה, והכפר במצוקה אטומית, כן. הדלת הדרך כבר ידוע לציין עוד לפני שהתחלתם לחפור או ש... כן, כן, בסקר ראו שני פסים, ככה שני שולים. כן, ובפס אחד הם הצליחו לתעד, לצייר בליין כזה, אורך 300 מטר. היא יורדת לכיוון כביש 77, והיא זו הדרך שירדנה נדמה לי חפרה מאחורי המקדונלדס. צומת גולני. כן, כן, שמה... צומת. שמה מוצאים את השריד. כן. כן. אבל לא הכירו את התוואי הזה לפני הסקר. לא הכרנו אותו בכלל. כן. יש להניח כי ישו הלך על הדרך הזאת, אולי שביל הסנהדרין במעבר מציפורי לדבריה לצלח הדין. זו דרך הראשית היחידה שתועדה ונראיתה במפות עד כה. כן. איך אתה מסביר שלא רואים סימני גלגלים? תשמע, הדרך היא הייתה, אתה צודק, ייתכן שהיא... הייתה בשימוש, ייתכן וקוסתה באגריגטים או חומר מלכד וסוגר חורים ופוגות, כן? אבל פה דרך שהממצא הקרמי מראה, קרמיקה ממאה ראשונה עד מאה שלישית, יעני בוודאות הם הלכו על הדרך הזאת במשך לפחות 300 שנים, כן? אולי היו להם צמיגי מישלין. אתה רואה בתוך הערים, בתוך הערים זה שונה אולי. כן, כן. סימנים של הגלגלים. זו שאלה טובה. אם נסתכל יותר, ייתכן ונמצא. אני עוד לא הסתכלתי טוב במחלק הזה, אבל דרך ראשית, רוחב 8 מטר, לא יכול להיות שלא השתמשו בה, שרואים את השרידים שלה אפילו עד 1940 בתצו. כן? ואין דרך אחרת עתיקה שמחברת בין סיפורי לדבריה, כן? דרך נצרת אפילו, וזו הדרך היחידה, בטוח הלכו עליה. לא היו עצים גם. לא היו עצים. 1940 לא היה עצים. מצאו פה חרסים על הדרך? כן, מצאנו גם מטבעות. כן. מהגודל זה רומי. הממצא כלל שברי כלי חרס, בעיקר מעטים מאוד בדרכים, בדרך כלל לא מוצאים כמויות גדולות כאלו, ושניים שלושה מטבעות, הגודל מתאים גם לתקופה הרומית, אני לא מומחה למטבעות, ואחרי ניקוי יכולים לזהות אותם. ולא איזה חלקי כלי נשק או...
לא. החרס הכי מאוחר פה זה מאה שלישית. בכל היער הזה אפילו לא מצאנו חרס אחד מזוגג או שמאוחר לתקופה הרומית. אפילו ביזנטי לא. זהו, נמשיך הלאה. ירדנה רוצה ללכת? כן. אז אנחנו נמשיך הלאה. את החפירה אנחנו הצלחנו לחפור כ-6,500 מטר רבוע. אתם תראו, חשפנו שומרות, מערות, מגורים, כן, חציבות, מתחמים חקלאיים, גבולות, חלקות, ובדרך אנחנו נראה גם חלק מהממצאים האלו. בבקשה. כשישו הלך פה, ככה הוא שומר לנו על העתיקה. כן. מגדל השמירה או תאי שמירה, תאי אחסון, ששימשו את החקלאים בתקופה הרומית, היא יושבת על טירסה שהקיפה חלקה, שתיעדנו אותה, היא בעיגול כזה, אתם רואים, מתעגלת בצד הזה, כן? ותוחמת שטח של כ-15 דונם. הצלחנו לאתר 4 מתחמים כאלו. כן, וכל החרס שיוצא מפה, מאה ראשונה עד מאה שלישית. אנחנו רואים שני חדרים עם קיר יותר קדום, שהמבנה הזה ישב עליו מאותה תקופה. ייתכן והוא סגר חדר לכיוון ההוא, אנחנו לא יודעים. אבל זו אחת השומרות שנמצאת בשטח. שיחלת. מה? מה היה המספר של השור של המשך השומרה מעט מהקו? קירוקה, לא? תקרא, יש להניח מעץ ליבות. מה המשך? זה כן יותר קטן. יש לו עליו? יש לו עליו, כן, אני ממשיך את החצה קירוקה. יצא לי מהבסיס גם לקופה רומית. כן. עמדה ערימת סיכול ענקית, כפי שאתם רואים. מאיפה שאנחנו עומדים היא עוד 3 מטר גבוה. כן? לא ידענו על קיום האתר הזה. כן? עליה חפרנו מחסן או שומרה מהתקופה הרומית, שאתם רואים, ועוד איזה סילו קטן על יד ומשטח מרוצף שהוביל שישרו את הפסגה, כן? אבל מה, בסוף החדר מצאנו שני חרסים מתקופת הברונזה הביניינית, כן? התחלנו לנגוס ממזרח בגבעה שהייתה פה, כל האבנים שאתם רואים כאן, כל האדמה הזאת יצאה מהשטח הזה, ערימה ענקית בקוטר 50 מטר בערך, סליחה. וקילפנו את כל האבנים עד התחתית בערך 5 מטר עובייה של ערימה זו. התחלנו לקלף ידנית לאט לאט בעזרת גם כלים מכניים. הגענו לתקופת הברונזה הביניינית, יישוב, כפר בשלימותו, חשפנו אותו בשלימותו. אנחנו רואים את הקיר המערבי הסוגר של המתחם הזה כאן, כן? רואים את הסלע מכל הפינות, הוא לא המשיך לשום כיוון. ועכשיו תקופת הברונזה הביניינית ידועה לכם? כן, 2400 עד 1900. איך הגיעה, מה, טוב. תקופת הברונזה בארץ ישראל, או התקופה הכנענית, נחלקת לארבע תת-תקופות. תקופת הברונזה הקדומה, הביניינית, התיכונה והמאוחרת. תקופת הברונזה הקדומה, שקדמה לתקופה הזאת, האדם, גם היא מחולקת לתת תקופות, וזה אני לא אבלבל לכם את המוח, אבל עיקר ההתיישבות היא הייתה על תלים. בתקופות מסוימות בתוך הברונזה הקדומה גם הקימו חומות מסביב לערים, גם שערים טובים, דוגמת מגידו, חצור, כן? בטוח יצא לכם לבקר שם.
פתאום התקופה הזאת נגמרת בשנת 2500 בפתאומיות, והאדם נטש את העיר והיישוב המבוצר וירד לעמקים, כן? והוא אימץ חיי אורח נוודי כזה. התקופה הזאת היא נמשכת מ-2500 עד שנת 2000 לפני הספירה, כן? היישוב הזה הוא מתקופה זו, מתקופת הברונזה הדינאימית, יישוב שמכיל כ-25 חדרים גדולים וקטנים. אתם רואים בטאצה איך זה נראה, כן? ואנחנו מצאנו הרבה כלי חרס שבורים באתרם. איפה שעומדת ענת, למשל, אני אראה לכם את האולם הזה לפני שפינינו את כלי החרס, הוא ככה, זה הקיר הזה, כן? מצאנו את הכלים שבורים באתרם, נטשו את היישוב שהכלים שלהם נמצאים, איזה 7-8 גנקנים גדולים, קדירה גדולה, כן? ענת דווקא עומדת, בגלל הגודלו של האולם, היא עומדת על בסיס עמוד שתמך את התקרה, שני בסיסי עמודים, כן? אנחנו יכולים להבחין בזה שכל החדרים היו מסביב, במרכז חדרים קטנים ששימשו כמחסנים, כן? זה תא אחד קטן, זה תא. בתא הזה יש, מצאנו זה אחד הקנקנים של האולם הזה שהוא שבור באתרו, ניתן לחבר, לרפא ולהחזיר אותו למקור. זה התא הזה, אנחנו מדברים על התא הזה, הוא תא מעניין. מצאנו, המתקן הזה עדיין נמצא, מתקן שריפה או תחינה, והרבה זרעים על הרצפה. שאתם כולם רואים? כן. זה בחדר הזה. אנחנו פירקנו אותם, לקחנו אותם למעבדות, כן? הנה אנחנו רואים את הזרעים. אתה רואה? הוא עדיין במקום. יכולים להסתובב ולראות אחר כך. אבל אחר כך אנחנו לא נדע מה זה קורה. זה המתקן וזה הזרעים מסביב. רואים את הנגטיב שלהם. כן, עלי זרעים. זרעים של מה? תעבירו ביניכם. אנחנו שלחנו למעבדה. איך הזרעים לא נבטו? לא, לא, זה מפוחם. אין בו חיים. אנחנו יכולים לראות סמטה שהובילה אל המבנה. הלזר לא עובד. אתם רואים את הלזר? כן. זה סמטה של חלק ממנה שרד, שנכנסת לתוך היישוב הזה, לאגף הזה. כן? כן, כן. זה פה, ויש דלתות בכל הקירות כמעט. מה שמעניין זה החדר הזה. חדר עם אבן גדולה מכיוון צפון, שצוטטה היטב. והקירות מוקפים ספסלים בשלושה צדדים, כן? וכערה אחת בשלמות מצאנו אותה במרכז, ייתכן וזה החדר ששימש לפולחן או משהו דומה. אבל עוד צריך לחקור את זה יותר. חדרים עם רצפות, חלקם מרוצב באבנים קטנות בשטוחות, חלקם מאדמה כבושה. ו לשאלות. אחרי תקופה הזאת האדם חזר לעבור לחיי העיר ולטילים בשנת 2000. כן, בבקשה. נפדות, כן. זהו, זה מה שמעניין. אנחנו זה יישוב כמעט הראשון בצפון הארץ שמוצאים אותו בבנייה איתנה שכנראה שרד כל התקופה הביניימית. אבל בשאר המקומות שחפרנו היו רצפות לפעמים, קטעי קירות, משהו ארעי כזה. מהתקופה הזאת גם מוצאים הרבה קברים שקברו במערות ופירי קבורת פיר, שהם לא שייכים ליישוב, לא נמצא יישוב על יד. ייתכן שהם חיו בארעי כזה, קברו והמשיכו הלאה.
יכול להיות, כן. יש פה שריפה? שריפה? מלא מדורות, מדורות. לא, לא, היישוב כנראה נטש בצורה יזומה, כן? ולא מצאנו, מצאנו מעט מאוד כלי בזלת, בדרך כלל בתקופה הזאת הם מוצאים הרבה כלי בזלת, כלי קטישה, שחיקה, כן, כנראה לקחו את מטלטליהם ו... למה החלטתם לחפור דווקא כאן? הייתה ערימת האדמה באקראיות, אנחנו אמרנו נחתור, מצאנו שני תאי ארוני ופתאום, תשמע, ייתכן ואנחנו לא עולים על עוד במקומות אחרים ביער. זה אקראי לגמרי. איפה נפל המדריך? היו זילים יותר זמן, יכולת היו... לא, כן, תלוי איפה נפל. ברשותכם, שאלות או נמשיך הלאה? טוב, מזרח המזה אנחנו נלך אליו, גם מצאנו שני חדרים מתקופה זו ומעליהם הם שימשו כיסוד לאיזה בית חווה מהתקופה הארונית. כן, אנחנו נעבור, נמשיך, נראה, נמשיך הלאה. פה באזור הזה יודעים מי ישבו, איזה עם ישב פה? הכנענים. גרגסי, גרגסי, אליסטינאי. נבחרי לכם, לא מכירים אותי. כן. אחד מהשוונצים. תשמעי, טעמים המסורתיים שאנחנו מכירים, חדירתם התחילה בתקופה הכנענית המאוחרת בעיקר. גויי הים וזה. לא, זה יותר מאלף ארבע מאות. כן. זה החדירת נימה גם, הראה במהלך התקופה הזאת. גם הכיבוש הזאת. עם שרידי הקיר שסוגר פה, הוא לא שרד, מעליו יצא. קיר זה שימש כבסיס לקיר מהתקופה הרומית, שהוא המשיך פה, וגם עוד קיר שפירקתי אותו, שישב כמעט על הקיר הזה. זה גם, אנחנו רואים רצפה מתקופת הברונזה הביניימית, עם מתקנים מעוגלים כזאת שהיו על הרצפה, קרמיקה נטו, ברונזה ביניימית, ו... הם ניצלו את הקירות של הברונזה הקדימה? כן, כיסוד, כבסיס טוב לבנייה. אולי לאפייה, לבישול, להחסנה, לא מצאנו כלום. כן, יש אדמה, יש להניח כי שימשו אותם לחיי יום-יום. בשטח הזה גם התחילו לבנות, לחצוב איזה מקווה. אנחנו רואים מאחורה מקווה שחציבתה לא הושלמה. מקווה אחר בשטח נחפר בשלמות בצפונה מאיתנו והוא מכוסה כרגע, הם כיסו אותו מטעני בטיחות. ייתכן ואלו מראים את המוצא האתני של התושבים פה, כן? כפי שסיפרה ירדנה על מאה ראשונה שישבו פה היהודים והמשיכו להתקיים כאן במהלך, היא בטוח סיפרה לכם, זה מראה על מוצא אתני עם הסולטן של מקוואות חקלאיים בשטח חקלאי, זה טוב לך. התארות לקראת ה... כן. בתוך היער אנחנו לא נטריך אתכם לראות עוד טירסות ועוד דברים שעשינו, שלוש מערות ריקות כמעט שימשו למגורים ואחת שימשה לקריאת קרטון וזהו. תגיד, איזה קירוי היה... אין לי ממצא חותך לגבי זה, אבל אולי עצים וטיט מעל זה, משהו בסגנון הזה. איפה המערות שאמרת? בתוך היער הזה. עם עלייה גסה וזה, אני לא רוצה להפליח. עוד שבוע אנחנו מסיימים עם פועלים. אני עדיין חופר רצפות שם לראות... עם מה שיצא. מה, כי הוא תראה לך כאב לב, תגיד. זה מאוד כואב, באמת. כמה זמן? זה עולה, זה אישית, אתה חזור אותי. כמה זמן אחרי שפירה? התחלתי מאמצע ספטמבר. זה הכל? אני לא הייתי שם בסדר. מה, ארבעה חודשים? עם ארבעים פועלים. ביד, עם טוריה, עם זה? עם טוריה, ואת הדברים הכבדים הוצאנו בכלים מכניים, אבל עיקר העבודה הייתה ידנית.
מראשי הקירות שאתה רואה עד למטה זה עבודה ידנית. איזה תקופת קירות היו? מלמעלה זה רומי, שני הקירות האלו האיתנים הם תקופת הברונזה הביניים. זה רואים, כן. יש עוד שאלות, חברים? שלא יחסה, אנחנו עושה הפגנה. שכל הבימה נחובים אינה. אתם רואים את הדילמות שיש לנו כאן כל הזמן ביום יום לעובדי רשות העתיקות. בגלל זה ההזדמנות, עצם זה שאתם הגעתם לכאן היום, חשוב לנו, כי אנחנו, גם עבדאללה כמובן, כל דבר ודבר הוא חוקר ומתעד ויצא ספר ודוח, הוא יציל את המידע, האתר לא ינצל, אבל עכשיו ככה בזיכרון שלנו זה קצת נשאר. עבדאללה, תודה רבה רבה לך שהתפנית לנו. תודה לכם שהגעתם. ותודה גם לירדנה, שוב פעם, ירדנה. ואני רוצה לבקש מכם משהו קטן. אני אעביר עוד מעט בקבוצה, אני אעביר עוד מעט בקבוצת וואטסאפ שלנו משוב, ומאוד חשוב לי שאתם תיתנו לי את הכמה רגעים האלה ותעזרו ותמלאו את המשוב. זה לא המשוב הסטנדרטי שלנו, זה משוב קצת יותר טיפונת, יותר חופר, והוא חלק ממחקר קטן שאנחנו עושים בעצם על הקשר ועל החיבורים. אז זה מעניין אותנו לשמוע אתכם ואת המחשבות שלכם, אז נודה לכם שתמלאו. ואני מזמינה אתכם להמשיך להיות חברים שלנו של מדרשת הגולן. יש כאן, יש פה הרבה אנשים שהגיעו מהמיתים לטיולים, דרך רשות, דרך המדרשה, אז אתם מוזמנים להמשיך ולקחת חלק בפעילות. אני אעביר בקבוצת וואטסאפ גם קישור אלינו, אז תודה רבה לכם. גם אני אשים בקבוצת וואטסאפ את האימייל שלי, rr@7gmail. אז מי שלא מחותב לעמיתים בטיולים, שיעתיק אליו את הררת עמית 7 ג'ימל, לאימייל שלו, ושישלח לי מייל, בסדר? אז תודה לכם, אנחנו נלך בכלל, בכלל, יש לעמיתים בטיולים ערוץ סרטים, כמו שאברהם מש מגיע בחיות כפיים, על כל התיעודים, גם לזאב רודקוף שמצלם, את האלבום שלו נקבל בסעודה עוד כמה ימים, אנחנו נעביר את התיעודים, תכנסו לערוץ הסרטים, יש שם המון המון הדרכה, תשתמשו בה. אולי תגיד איזה מילה לגוף הזה שנקרא? במשפט אחד, עמיתים לטיולים אוהבים וחוקרים את עצמם ברגליים. פשוט זה לא תיירות, לא תיירות חינוכית, לא אטרקציות. בדיוק מה שהיה פה היום, הסיור הזה, שאתם כולם פה אוטודידקטים, כולם פה חוקרי ארץ ישראל לא פורמליים. באתם היום עם ירדנה בתוך הסמטאות, השלמתם את הממצא הארכיאולוגי במוח. מקווה. זה הקבוצה הזאת, כן? Gracias.